שלום לכם, אנחנו עם פרלמנט צהריים, יום שני היום, והנה הכותרות שלנו. גל האומיקרון ממשיך לעלות, למעלה מ-6,500 מאומתים הובחנו אתמול. מקדם ההדבקה טיפס ל-1.88. לפי הערכות, בימים הקרובים נגיע ל-50,000 חולים ביום. הקלות בנדבג, בשבוע הבא יוכלו להיכנס לישראל זרים ממדינות שאינן אדומות. מחוסנים השבים מחול יזדקקו רק לקבלת תשובה שלילית בעת הנחיתה. חוק החשמל יגיע היום לאישור סופי במליאה, וחבר הכנסת ניר אורבך מימינה מאיים לעכב את הדיונים אם לא יירשם הישג לטובת ההתיישבות ביהודה ושומרון. וגם הטובות לקרבי, בעקבות הבקשה של נשים דתיות, בצהל החליטו לפתוח מחלקה ללוחמות בלבד במחזור הגיוס הקרוב. שוב שלום לכם, אנחנו עם פרלמנט צהריים, יום שני, גדוש במיוחד, נעביר בשידור חי את ישיבות העשייה השונות, גם שר התיירות יואל רזבוזוב מיש עתיד יהיה כאן, וכמובן נעסוק בהתפשטות האומיקרון, ממש עוד רגע תצא לדרך ישיבת העשייה של הרשימה המשותפת, אנחנו כמובן נהיה שם, אבל עכשיו איתי באולפן נדב אלימלך, שלום נדב. שלום. מורן. לא נפגשנו הרבה זמן, אז טוב, טוב לחדש ימינו כקדם. תודה. בוא נדבר רגע, קודם כל, על חוק החשמל. כן, חוק החשמל צפוי לעלות היום במליאת הכנסת, אחרי מאבקים בתוך הקואליציה, צריך לומר. שרה אילת שקד, שרת הפנים, מבקשת להביא תחילה את חוק חריש לפני חוק החשמל. בייעוץ המשפטי של הכנסת אומרים שאי אפשר לקצר את זמן הדיבור, מה שנקרא להפעיל את סעיף 98 על החוק הזה. במקביל, יושב ראש ועדת הכנסת, ניר אורבך מימינה, אומר שהוא לא ייתן לדבר הזה לקרות. אז שני הדברים האלו באים במקביל, גם כי הייעוץ המשפטי לא מרשה, והוא תופס על זה, מה שנקרא טרמפ. כי הוא אומר, אני רוצה שדברים יקרו בדרך אחרת, שיכניסו את ההתיישבות הצעירה לחוק החשמל, זאת אומרת, מטפס על עץ, מאתגר מצד שני את ווליטה. אנחנו צפויים לראות ימים ארוכים מאוד, תכף אנחנו נשמע את הרשימה המשותפת, שהם גם עוסקים בעניין הזה, בחדש, עדיין לא החליטו סופית, האם לתמוך בחוק. אבל תקציר הפרקים הקודמים צריך להגיד, אימות מאוד מתוקשר בין ווליטה רעם לבין איילת שקד. עכשיו, איכשהו ברעם התרצו, איך מגיבים במשותפת לעניין הזה? וזה בדיוק העניין, כי ברם התרצו כי ילד שקד מקבלת חלק מהסמכות, אבל קיצרו לה את הזמן של ההחלטה, ובמשותפת לא אוהבים את זה, יש מי שחושב שהדבר הזה לא טוב לציבור שלהם, בחדש כאמור עדיין לא החליטו, הם צריכים להיפגש ולהחליט בנושא הזה. אוקיי, אז אמרנו ישיבת המשותפת עכשיו, אז הנה, בבקשה. בנגב, יהוד הנגב, ועל עיבוי ההתנחלויות בגדה המערבית, אלה הם הפנים האמיתיות של הממשלה הימנית, וכל זה על חשבון המוחלשים במדינה. העלאת מחירים, אפילו גל ענק של העלאת מחירים, אם זה בפירות, ירקות, אם זה לחם, אם זה חשמל, אם זה דלק, אנחנו צריכים לפעול ביתר סט להפיל את הממשלה הזו. אני מסכם, מי שרואה שמגדלור הדמוקרטיה במדינת ישראל זה להגן על בית המשפט, שמקבל החלטות גזעניות כמו נגד הרופא העזתי אבו العيش, כמו נגד ניקוי שמו של המנוח יעקוב אבו القعان, שזהו תכלית הדמוקרטיה הישראלית. אנחנו רואים שהעמקת הכיבוש, שהפגיעה באוכלוסייה הערבית, הפגיעה בשכבות המחלשות, אלה הם הדברים העיקריים ביותר. אנחנו מהמקום השמאלי והצודק שלנו נפעל להפלת הממשלה הזו. תודה רבה. תודה רבה. תודה, איימן. רבותיי, הממשלה הזאת היא אכן ממשלה ימנית. הדבר מתגלה על ידי תקציבים לגבי התנחלויות יותר מאשר בעבר. ביקרנו בבורקה וביידיה, ביתה, בבורקה וביתה אתמול, חברי הרשימה המשותפת. ראינו את התוצאות של אלימות המתנחלים ואלימות הצבא, ולכן אנחנו חושבים שהמשך האלימות גם של המתנחלים גם של הצבא תדרדר את המצב, והשנה הבאה יכולה להיות שנה של עימות ואולי שנה של אינתיפאדה. העם הפלסטיני לא יכול לסבול יותר את ה
התוקפנות, האגרסיביות הברוטלית הזאת. בנוסף, השבוע יבוא חוק חריש, הרשימה המשותפת תצביע נגד חוק חריש, מדובר בחוק שיפגע בעתידות הקרקע של תושבי וואדי ערה והרשויות בוואדי ערה. היינו מעדיפים שהחוק יוקפא ולא יבוא להצבעה, אבל בסופו של דבר הרשימה המשותפת, גם אם תישאר לבד, תצביע בגאווה נגד החוק הזה של חריש. דובר על עליית מחירים חסרת תקדים. לגבי המשקאות הממותקים, ביקשנו שמשרד הבריאות והאוצר יקציבו את הסכום שיכנס לקופת המדינה להסברה, לטיפול בבעיות בריאות, פריפריה והחברה הערבית. לא הקציבו סכום גדול, ולכן אנחנו חושבים שלא נוכל לתמוך בחוק הזה, ואנחנו קוראים לכל חברי הכנסת להצטרף לרשימה המשותפת. זה יפגע בחברה הערבית. קנקל משקאות ממותקים, עכשיו במקום 35 שקל זה 70 שקל, וזה אומר הכל. תודה רבה. אנחנו הקדמנו את ההצהרה שלנו היום, כי אנחנו בדיוק יוצאים עכשיו המשותפת להפגנה מול בית חולים אסף הרופא למען העציר המנהלי הישאם אבו הואש, ששובת כבר 140, שובת רעב כבר 140 ימים. אנחנו חושבים שהתקבלה החלטה במדינה להוציא אותו להורג ללא משפט. אנחנו גם חושבים שמעצרים מנהליים זה אקט שהוא לא חוקי והוא לא מוסרי, והוא צריך לחלוף מזמן מהעולם. ואנחנו מטילים את האחריות על בריאותו של העציר המנהלי הישאם אבו הואש על שר הביטחון גנץ ועל ראש הממשלה נפתלי בנט. אנחנו חושבים שזה יכול לגרום להסלמה, וזה דבר שאפשר לחסוך אותו. אפשר לחסוך אותו ולחסוך גם חיי אדם וגם סבל, וצריך לעצור בכלל את כל המעצרים המנהליים. אני רוצה להגיד גם מילה לגבי הקורונה. אנחנו בעיצומו של גל חמישי. מסוכן מבחינת יכולת ההדבקה של הגל הזה, ואנחנו עכשיו עולים במספרים בצורה דרמטית. אני רוצה לקרוא לכל הציבור, היהודים והערבים במדינה, גם להתחסן וגם להימנע מהתקהלויות. הדבר הזה מסכן את כולנו, מסכן את הבריאות של האנשים היקרים לנו, ומסכן את החברה ואת הכלכלה ואת המדינה. צריך לקחת את העניין הזה בהרבה יותר רצינות. התחושה שלנו שהאזרחים במדינת ישראל כבר הספידו את הקורונה בטרם עת. צריך לקחת את העניין הזה ביותר רצינות, יותר חיסונים, פחות התקהלויות, ולנסות לשמור על הבריאות של כולנו. אנחנו היינו אתמול בסיור החשוב הזה כן, זו הייתה הרשימה המשותפת בסיעה. מיד אנחנו נחזור לאולפן, חזרנו לאולפן. נדב, בוא נדבר קצת על קורונה. בכל זאת, הגבלות שחשבנו שיהיו כבר לא, ויש איזושהי תחושה שאפילו הולכים למדיניות של הקלה. כן, תחושות מאוד מבולבלות, לא רק את הציבור, גם שרי הממשלה מבולבלים, כך לפי הציטוטים אתמול מישיבת הממשלה, גם הם בעצמם לא מבינים, ואז נקרא לעשות סדר בעניינים ראש הממשלה אתמול במסיבת העיתונאים. חשבנו שאולי יהיו הגבלות, אז לא, להפך, הולכים דווקא להקלות, וכבר היום, למרות שאנחנו רואים את המאומתים עולים, היום למעלה מ-6,500 מאומתים, השמיים נפתחים למעשה, אנחנו רואים את המדינות הכתומות עוברות להיות, מדינות אדומות הופכות להיות מדינות כתומות, מעט מאוד מדינות נשארות כך, מחוזרים מאותן מדינות לא יצטרכו לשהות בבידוד של 3 ימים כמו שיש עכשיו, כי מבינים בממשלה שאומיקרון כבר מפושט כאן בישראל. אנחנו יודעים שגם בסוף השבוע הקרוב, לפי הערכות, הולכים להגיע ל-20,000 מאומתים. ראש הממשלה נפתלי בנט מדבר על 50,000 מאומתים בשיא, גל קצר, ולמעשה ראש הממשלה נפתלי בנט מורן מעביר את האחריות לציבור עצמו, אומר לציבור, תהיו החיים עליכם. יש שכבת הגנה שזה החיסון. חיסונים, לכו להתחסן, אם לא תעשו את זה, אתם תהיו במה שנקרא, בלי שכבת הגנה, וצריך לומר עוד מילה בעניין הזה. מדברים על זה שאולי זה לא אסטרטגיה שמרימים ידיים, אבל זו האסטרטגיה להשאיר את המדינה פתוחה מצד אחד, להשאיר את הכלכלה פועלת, אבל מהצד השני, לתת את הסמכות ואת האחריות לציבור. לא בטוח שהדבר הזה יעבוד, אנחנו צריכים יותר איזה קורה. מודל שוודיה 2020, ללכת להדבקה המונית, מה שנקרא, אז צריך לומר, הזנים הם זנים שונים, אז היה את הקורונה המקורית, היום מבינים שהאומיקרון הוא פחות קשה, כמו שהזנים הקודמים היו. אתמול ראש הממשלה כאמור במסיבת עיתונאים, עונה על שאלות, בוא נראה אותו.
אנחנו עומדים היום על סדר גודל של מעל ל-5,000 מאומתים ליום. להערכתי עד סוף השבוע אנחנו נחצה את קו ה-20,000 מאומתים ליום, ובשיא הגל בהחלט ייתכן שנחצה את קו ה-50,000 מאומתים ליום. אלה מספרים גבוהים מאוד. אני גם מבקש מכולם לגלות הבנה וסבלנות. אם יש בעיות, ויש, כמו התורים הארוכים לבדיקות שאנחנו מכירים, אנחנו נטפל. אבל המצב הוא של כמות אדירה של מאומתים בבת אחד, מעל ומעבר לקיבולת סבירה של המערכת. לכן בשעות אלה ממש אנחנו נערכים לשינוי קריטריונים בנושא הבדיקות כדי להוריד באופן מהיר את העומס הכבד. כן, זה היה כאמור ראש הממשלה בנט ממסיבת העיתונאים אתמול. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לשר התיירות איש יש עתיד, יואל רזבוזוב, שלום. שלום אורן, שלום נדב. טוב, אתה יודע, השאלה הראשונה שככה עולה לי על הלשון, חוץ מהבלבול הגדול שיש בציבור, זה איך התחזיות הקשות של עשרות אלפי מאומתים, כפי שמספר ראש הממשלה נפתלי בנט, מתיישבות עם ההקלות האלה שאתם מכריזים. איך זה הולך ביחד? אין שום רווח ממגבלות. אם היה רווח אפידמיולוגי, אז היינו מגבילים, אבל אין שום רווח במספרים כאלו. אנחנו לא יודעים לסמן את כל המאומתים והתוצאה של המגבלות אנחנו מכירים גם ברמה הכלכלית, ואם אנחנו מדברים על פתיחת שמיים, גם לתיירים המחוסנים כמובן, כל יום לתעשיית התיירות שנמצאת בקריסה, זה איזשהו אוויר לנשימה, וכמובן אין שום צורך במגבלה של ימי בידוד לישראלים שחוזרים מחול. אבל לפני שניגע בתיירות, אני רוצה לשאול אותך, אדוני השר, יכול להיות שאתם בממשלה קיבלתם החלטה שאתם לא אומרים אותה בכל רם, והיא אומרת, נלך פה לחסינות עדר, יש כאן זן לא נוראי, בואו כולנו נדבק ונגמור עם זה. אנחנו לא קיבלנו איזושהי החלטה, יש כאן מציאות, מציאות שמשתנה כל יום. אנחנו רואים בלונדון לפני שבוע, אמרו שכל אזרח עשירי בלונדון, כל בריטי כבר מאומת, יהיה מאומת, אז כנראה היום יש שם באמת הדבקה, ואנחנו רואים בכל מדינות העולם, אנחנו בסגירת השמיים קנינו לעצמנו 3 שבועות, לכן אנחנו יכולים להסתמך על מה שקורה בעולם, ומה שקורה בעולם, אנשים הולכים ונדבקים, בכמויות האלו אי אפשר, פשוט אי אפשר לשמור, אז באמת יש פה אחריות של כל אחד מאיתנו, לבוא להתחסן, זה הכלי שהממשלה נותנת, זה לא המאבק של ממשלה, זה מאבק של כולנו, של כל הציבור, השאלה אם זה לא תוצר של היעדר מדיניות, האם זה לא תוצר של מה שאומרים באופוזיציה, אובדן שליטה. המדיניות הייתה כאן ברורה, הייתה כאן מדיניות, כמו שאמרנו, ראש הממשלה לזכותו זיהה ראשון את האומיקרון וסגר את השמיים, המדינה הראשונה, עם כל הביקורת שהייתה עליו, סגרנו... שזה בדיעבד הייתה החלטה נכונה? מצוינת, כי הרווחנו 3 שבועות, ב3 שבועות לא קיבלנו החלטות גורפות שהיו פוגעות בכלכלה, וכאן באמת התעשייה והכלכלה הישראלית הרוויחה מכך, כי במצב של ודאות מה שאתה עושה, אתה ישר סוגר ומטיל מגבלות, אז קנינו זמן ולא הטלנו מגבלות קשות, לא, ועד אז באמת אולי לא המספרים שרצינו שהתחסנו, אבל עדיין התחסנו כ-200,000 אנשים, וכמובן גם התרופה הגיעה, אז כל הפקטורים האלה הם עוזרים לנו עכשיו להילחם בגל החזק שהולך לשטוף אותנו, כי אין מה לעשות, זה מה שהולך להיות במספרים האלה של המאומתים. אז כל אחד יש פה עכשיו עניין, גם אחריות אישית שכל אחד שיכול לשמור על עצמו, גם עם מסכה, גם עם חיסון, גם פחות התקהלויות. שאני מודה שזה עדיין מדהים, כי במספרים שאתה מדבר עליהם, אני הייתי חושבת שאתמול תביאו לשולחן לסדר היום סגר. אני חושב שאין היום, גם מימוש של הסגר, להביא עכשיו סגר לשולחן, קודם כל מילה סגר אוטומטית פוגעת בכלכלה, רק המילה עצמה, לבוא לסגור, אנחנו כמו שאמרנו, שכנראה במאומתים, במספרים כאלו, כן, אנשים חלק יצטרכו לשבת בבידוד, וזה כמובן נפגע במשק וכלכלה, המחוסנים לא, אבל... אז אתם בעצם אומרים, הציבור אחראי על עצמו, בואו נעבור את הגל הזה, איכשהו בלי הגבלות. אנחנו נצטרך לעבור את הגל הזה, לא איכשהו. אנחנו קנינו זמן, כי ממשלה עשינו את הפעולות, ונקטנו בפעולות שציינתי לפני כן. ועכשיו אנחנו צריכים להתמודד, וגם אחריות אישית,
לבוא ועכשיו לעשות הגבלה של התקהלויות, אין לזה שום ערך. אם היה פה רווח אפידמיולוגי, היינו עושים זאת, אבל... אבל אדוני השר, מעבר לעניין הזה, אתם הולכים וחושבים על הקלה בללכת להיבדק בכלל. זאת אומרת, אנשים שמחוסנים ובאו במגע, והם אסימפטומטיים, יכול להיות שאתם תקבלו החלטה בימים הקרובים, שהם לא צריכים אפילו ללכת להיבדק, ויכול להיות שהם כן נדבקים וכן יפיצו את המחלה. זאת אומרת, הכל בגלל שאנחנו רואים את התורי הענק האלו, גם במתחמי מדה וגם במתחמי ה-PCR, אולי שוב זה כמו שמורן מנסה ואני מחדד את זה, כי אין ברירה, כי אתם מגיעים למצב של אין ברירה. זה לא אנחנו מגיעים למצב, כמו שאמרתי, זה מצב גלובלי בכל העולם. אם נגיע לשני מיליון מאומתים, אנחנו לא יודעים, פשוט לא יודעים לבדוק שני מיליון אנשים. אני לא חושב שיש מדינה שיודעת לבדוק 20% מהאוכלוסייה שלה. זה המצב, ואנחנו נצטרך להתמודד איתו. החדשות הטובות ש... באמת הזן החדש האומיקרון, התחלואה היא פחות קשה, ויש את ה-game changers, זה התרופות לדעתי, ויש את החיסונים שעוזרים, עדיין ישנו הרבה אנשים שהתחסנו, ואני כן יודע שגם הילדים מתחסנים, אני יודע שאצל הבת שלי היא חוסנה לפני שבוע, אבל לפני שבועיים אפילו. אתה אומר יש איזשהו שיפור בכיתה שלה, היום יש בכיתה של החיסונים, אז אני בדיוק רוצה לבדוק. אני רוצה לספר לך שבכיתה אצלנו אין התלהבות גדולה מאוד לחיסונים, אני לא יודעת עדיין מה הסיבה, אבל אין התלהבות. פשוט מעניין אותי המספרים, כמה ילדים באמת התחסנו. אוקיי, אז בוא רגע נדבר גם קצת על ענייני משרדך. החל מהשבוע הבא יורשו זרים מרוב המדינות להיכנס לישראל. זו לא החלטה פזיזה כשאנחנו מדברים שוב פעם על המספרים האלה? אין חשש מפני וריאנטים אחרים? אנחנו עדיין במצב חירום. קודם כל, מבחינת הווריאנטים, אף מדינה לא הצליחה להיסגר בפני וריאנט, גם אנחנו בפני אומיקרון, עם הסגירה של השמיים, שהווריאנט נכנס או נכנס. היום יש וריאנט דומיננטי בעולם, שזה אומיקרון, אין חשש במספרים האלה, אנחנו, אין שום רווח, כמו שאמרתי, וניסיתי להביא את זה לשולחן הממשלה, גם בגל הקודם לא הצלחתי, להביא דווקא כשהווריאנט מתפשט בקהילה, אין שום... היגיון או רווח אפידמיולוגי מלסגור את השמיים, אז היום כן זה, הצלחתי להביא את זה לשולחן, וכן פתחנו גם הישראלים המחוסנים יכולים להיות בלי בידוד, וגם כמובן התיירים רק, אך ורק מחוסנים. השאלה אם אתם לא מרגישים שזה מקל מדי בנקודת הזמן הזאת? אין, כמו שאמרתי, אם היה איזשהו רווח, כל מה שאנחנו יכולים להגביל או לעצור את המגפה, אנחנו עושים, אבל ברגע שאין היגיון ואין רווח, אז אנחנו באמת משחררים, וחברות תעופה גם נמצאות בקריסה. בסוף אנחנו צריכים גם לדעת לפצות, וכשאנחנו באים ומטילים את המגבלות, אז כשמגיעים לפיצוי, קודם כל הפיצוי אף פעם לא מספק את האנשים שצריכים את הפיצוי או את החברות, כי זה לא מספיק, זה טיפה בים לחלק מהם, אבל כל יום שהתיירים ייכנסו לפה והתעופה תמשיך והישראלים לא יצטרכו בידוד המחוסנים, זאת אומרת, זה כלכלה שהיא לחיות לצד אז קורונה. אז זה אומר השר רזבוזוב שאתה ממליץ לתיירים להיכנס לישראל, אתה אומר להם, בואו, הנה נפתחו השמיים? אנחנו אמרנו, בואו, נפתחו השמיים, רק מי שמחוסן על פי סטנדרט ישראלי, קיבל את הבוסטר. כמובן, אני חושב שהתיירים מסתכלים על המצב במדינה, וברגע שיהיה פה עשרות אלפי מאומתים ביום, אז גם הם יעשו את השיקול, כי להידבק אפשר, אולי בלי תחלואה קשה, התייר לא רוצה למצוא את עצמו במצב לא נעים, אבל אני מאמין שגם זה, גם המספרים האלה יגבילו, אבל חשוב מאוד לתעשייה, לתעשיית התיירות בכלל גלובלי, כל פעם שאנחנו באים, סוגרים ופותחים, סוגרים ופותחים, זה לא טוב, המצב של הוודאות הוא באמת הורס מחלקות שלמות שהיו מכוונות לישראל, של אופרייטורים שהיו פשוט מכוונות את התיירים לכאן, כי יד, הן פשוט הולכות ונסגרות ומחליפים את הכיוון. ועכשיו שאתה מסתכל קדימה, עדיין אפשר להתפרנס בכבוד בתחום הזה, אני מדברת גם על חברות התעופה, וכל מי שמתפרנס מזה, גם בתיירות פנים, אגב, מורי דרך ואנשים שעובדים במקצועות האלה. כמובן שהתשתית התיירותית בנויה על 4.5 מיליון תיירים ב-2019, שהכניסו 23 מיליארד שח, רק מבחוץ הכניסו למשק. ואם אנחנו מדברים השנה 200-300 אלף ב-22, תלוי אם אנחנו נחצה את גל האומיקרון ויהיה חיסון עדר עולמי,
אז אנחנו בשלושה חודשים אולי נחזור בכלל לשגרה, ואז נחזור למספרים דווקא כי ישראל הפכה למדינת יעד, בגלל שהרבה מדינות סגורות, אז כן, מבחינת זיהינו, מבחינה שיווקית, כן הסתכלו על ישראל כמדינה שצלחה את הגלים של קורונה. אתם ערוכים לכך שתיירים הגיעו לישראל ולפני המראתם ארצה, הם התגלו כאן כחיובים? מה עושים איתם? איפה משכנים אותם? הם לא יעלו למטוס. אז איפה משכנים אותם? אתם ערוכים לזה? אם הם לא עולים על המטוס, הם לא מגיעים, ואם הם מגיעים וכאן... לא, אני מתכוון, כאן נדבקו בישראל. במדינה, אז כמובן, יש לכל תייר ביטוח, והוא לוקח מלונית, כמו שצריך. אגב, כמו כל ישראלי שימצא את עצמו במצב של מעומד בכל מדינה אחרת. זה אומר שאתה, אגב, אפרופו הדברים שאמרת, יכול להרגיע את כל עובדי הענף ולומר להם, פרנסתכם לא תיפגע, אתם תמשיכו לעבוד עד כמה שאפשר, כמו שצריך? הבאנו, קודם כל הבאנו מתווה כלכלי, למרות כל האמירות, הבאנו כממשלה מתווה כלכלי, גם למלונות שעובדים על תיירות הנכנסת, כי רוב המלונות האלה, כל מלון הוא כמו מפעל קטן, וזה בפריפריה, זה כוח אדם, זה אנשים, גם למארגני תיירות 60 מיליון שח, גם למורי דרך 25 מיליון שח. אז אתה אומר שבסך הכל אין... בסך הכל, ברור שהמצב אף פעם לא ירצה את כולם. לא מושלם. וגם עכשיו אנחנו נפתח בצ'יל... אז הם לא צריכים לחפש עבודה אחרת, מורי הדרך? אני בעד לשמור תשתית תיירותית, כי יש לנו פוטנציאל להיות ב-10 מיליון תיירים, היינו ב-4.5, אני מזהה את הפוטנציאל בטווח ארוך, 10 מיליון תיירים זה 60 מיליארד שח למשק. זה המון המון כסף, התיק הזה הוא מאוד מאוד okay. כלכלי, חשוב... שאלה אחת לסיום, אדוני השר, ראינו ככה שלל עניינים שקשורים ביש עתיד בימים האחרונים, סגן השר עידן רול ללא מסכה במסיבה, עם התקהלות וגם עניינים אחרים, מינוי הגיסה של לפיד, אורנה ברביבאי עם רעיתים ללא מכרז, מה קורה ביש עתיד? מחפשים אותנו מכל הכיוונים, עוד פעם, מכירים את הערכים של יש עתיד, מכירים את חברי הכנסת ואת השרים של יש עתיד, כן, גם בנושא של סגן שר החוץ, עידן, כן היה במסכה, אבל עם תו ירוק מחמיר, עם בדיקה של אנטיגן. הוא היה בלי מסכה, ראינו. הוא היה בלי מסכה, אבל עם תו ירוק מחמיר ואנטיגן, במסיבה מצומצמת, ועדיין, גם לפיד אמר, אנחנו צריכים לשמש דוגמה, ויצא הנוהל, שאנחנו באמת צריכים לשמש דוגמה, אנחנו מבינים. אז פה ושם, אם יהיו טעויות כאלה או אחרות, עוד פעם, זה לא... משהו דרמטי, מכירים את יש עתיד, ועל כל טעות שאנחנו אולי עושים, עוד פעם, לפעמים בחוסר ניסיון, אנחנו גם יודעים לשלם, וגם לשלם עליה, וגם להפיק לקחים, וזה מה שחשוב. שר התיירות יואל רזבוזוב יש עתיד, תודה רבה לך תודה. על הדברים, ואנחנו מכאן ממשיכים לישיבת סיעת מרץ, הנה. 5, 4, 3, 2, 1... שלום לכולם, צהריים טובים, ברוכים הבאים לישיבת סיעת מרץ בכנסת. כמו שערכנו ותרגלנו, ההדבקה הרחבה שמתרחשת בכל העולם של האומיקרון מגיעה גם הנה. בשבועות הקרובים יהיו נתונים יותר ברורים ונדע יותר טוב כיצד מתנהג האומיקרון, כמה תחלואה קשה הוא גורם ומה נדרש מאיתנו לעשות כדי לעבור גם את הגל הזה בהצלחה, כפי שעברנו את הגל הקודם בהצלחה, ואני אומר, נעבור גם את הגל הזה בהצלחה. התכוננו, נערכנו ותרגלנו מראש. כמו בכל העולם, אי אפשר לעצור לגמרי את התפשטות האומיקרון, ולכן הצעדים שלנו מותאמים למאפיינים של הגל הנוכחי, שזה מצב חדש, ולכן המצב בהחלט בשליטה, ולכן גם המצב בישראל טוב בהרבה ביחס לעולם. הצלחנו לעכב את כניסת האומיקרון, וקנינו זמן יקר כדי ללמוד מה קורה בעולם ואיך הנגיף הזה מתנהל. דאגנו למלאי חיסונים למבוגרים וילדים, דאגנו להביא את התרופה פקסלוביד שיכולה להציל חיים של רבים, מנכ״ל משרד הבריאות אתמול קיבל החלטה על חיסון רביעי לאוכלוסיות בסיכון גבוה. אנחנו מרחיבים את מספר הבדיקות. אנחנו מתאימים את מדיניות הבידודים ומדיניות נתב"ג, כמו שהודענו היום, תכף אני אפרט, ונשנה גם את מדיניות הבדיקות כדי להתאים את עצמנו למצב החדש. אז כן, הגל הזה נמצא בישראל, אבל אנחנו ערוכים ומוכנים כנראה יותר מכל מדינה אחרת.
אנחנו מתאימים את הצעדים שלנו למצב החדש, ובמקביל אנחנו שומרים על אותו מדיניות, אותה מדיניות ואותו עיקרון מתכלל שהנהגנו מהקמת הממשלה, והוכיח את עצמו שזה חיים לצד הקורונה. אנחנו חייבים לראות את התמונה כולה. קודם כל הגנה על הבריאות ומניעת תחלואה, וגם שמירה על הפרנסה, הכלכלה והדמוקרטיה. וכשר בריאות אני לא אזנח אף חלק במשולש הזה, בריאות, כלכלה ודמוקרטיה. זה חשוב בשגרה וזה חשוב עוד יותר בשעת חירום. אנחנו מתאימים את ההנחיות וגם לפעמים משנים אותם מדי כמה ימים, מפני שכל הזמן מגיעים נתונים חדשים ואינדיקציות חדשות באשר להתנהגות האומיקרון. זה לא תמיד נוח, זה מחייב קשב מצד הציבור, אבל זה הכרחי. אנחנו עם האצבע על הדופק בכל רגע, דקה אחר דקה, ואנחנו בניהול סיכונים דינמי, יום אחר יום. אם לא נעשה את זה ונשאר מקובעים ולא נשנה את ההחלטות ונתנהל באותו אופן לא משנה מה, אנחנו עלולים לפגוע פגיעה קשה באחד משלוש היסודות האלה, הבריאות, הכלכלה והדמוקרטיה. לכן שינינו את מדיניות הבידודים שהייתה חשובה מאוד בשלב הראשון של האומיקרון. בשלב הראשון של האומיקרון גם מחוסנים שבאו במגע עם מאומת נדרשו לבידוד. לאחר מכן שינינו את זה והחזרנו את זה למצב הקודם, שמחוסן שבא במגע עם מאומת לא נדרש בבידוד אלא בדיקה בלבד. וכך היום לגבי הבידודים של השבים מחול, סיווג המדינות האדומות וכניסת זרים לישראל. מחוסן שחוזר מחול לא יידרש לבידוד אלא רק לעבור בדיקה, ויצטרך לחכות עד לתוצאות הבדיקה, יום פחות או יותר פחות. סיווג המדינות האדומות, צמצמנו את הרשימה וחזרנו למדיניות של כניסת לא ישראלים לישראל. הפעולות שנקטנו בנתב"ג בחודש האחרון העטו את ההתפשטות, אבל אני אמרתי מההתחלה שברגע שההדבקה תהיה רובה בארץ, אז חלק מההנחיות האלה יתייתרו. ואם זה לא אפקטיבי וזה מיותר, אז לא נגביל סתם ולא נסגור סתם. ולכן ביטלנו את הבידוד למחוסנים ששבים מחוץ לארץ, ואנחנו מאפשרים כניסת זרים לישראל, מבקרים, תיירים, בני משפחה, יש הרבה סיבות. זו פשוט מחשבה הגיונית, וזאת המדיניות השקולה והמאוזנת שאנחנו נמשיך להוביל. צריך לשנות תפיסה, אני חושב. אנחנו לא מדברים במונחים של הקלות או גזרות או נשים, אין פה מקלות וגזרים. אנחנו פועלים מול אזרחים, לא מול נתינים, ואנחנו מסתכלים על הנתונים ועל המציאות בשטח ופועלים מתוך ראייה שפויה ופרגמטית. מתוך אותה תפיסה אנחנו נדרשים לשנות גם את מדיניות הבדיקות. כן, אני מודע בהחלט לעומס בתחנות הבדיקה, ולכן אנחנו נרחיב יותר ויותר את היצע הבדיקות ועמדות הבדיקה, וניתן יהיה לבצע בדיקות גם במקומות עבודה מסוימים, בבתי חולים, בבתי ספר, ובמקביל נוריד את הדרישה לבדיקות שהציבור נדרש וחייב לבצע. לכן נגדיל את היצע הבדיקות ונוריד את הדרישה לבדיקות, כך שמספר הבדיקות והלחץ ייפטר. בסיטואציה של הדבקה המונית כמו שאנחנו עכשיו, כמו בסוגיית הבידודים, גם הבדיקות רלוונטיות בעיקר לאוכלוסיות שבסיכון גבוה, ואנשי המקצוע במשרד הבריאות בוחנים כעת את ההתאמות הנדרשות וישאירו את חובת הבדיקה למי שנדרש להן יותר. ידענו ואמרנו מראש שמערך הבדיקות יעמוד בפני עומס גדול ככל שנתקדם עם הגל הנוכחי, ואכן אנחנו עכשיו מתעדפים איפה שנדרש כדי להבטיח שמירה על מי שבסיכון גבוה, ובמקביל לדאוג שלא לפגוע בשגרה של הציבור שלא לצורך. ולכן גם בעת הקרובה יותר אנשים
יידרשו ויתבקשו לקחת אחריות אישית ולבצע בדיקות ביתיות. אני רוצה שוב גם בהזדמנות הזאת לחזור ולהרגיע. כן, אנחנו מבינים שההדבקה רחבה, אבל אין שום צורך להלך אימים על הציבור ואין מקום לפאניקה. התרחישים האפוקליפטיים מיותרים לחלוטין, אין להם שום ערך והם מייצרים חרדה בציבור, וחרדה לא מסייעת, להפך, החרדה מזיקה לבריאות. גם אין סיבה לדבר שוב על סגרים או השבתות של המשק, אני אומר בצורה ברורה, הדבר הזה לא על הפרק, ואין שום סיבה לחזור ולהלחיץ מחדש את כל העובדים וההורים והמשק. אנחנו נערכים למצבים לא פשוטים, אבל העניין בהחלט בשליטה. ננקוט באמצעי זהירות, אנחנו מכינים את מערכת הבריאות, נמשיך בפיקוח, בבדיקות, בשמירה על ההנחיות, ונעבור גם את הגל הזה בהצלחה, בדיוק כמו שעברנו בגל הקודם, עם מקסימום שמירה על הבריאות ומינימום פגיעה בעבודה, בכלכלה, בשגרת החיים ובדמוקרטיה. תודה. כן, זה היה שר הבריאות, יושב ראש מרצ ניצן הורוביץ. עכשיו אומרים שלום לפאנל שלנו, סגן שר הבריאות לשעבר יואב קיש, איש הליכוד, ומירב בן ארי, יושבת ראש הוועדה לביטחון פנים, יש עתיד, שלום. שלום. אני מתחילה עם אופוזיציה ברשותך. שם. חבר הכנסת קיש, אני רוצה שאותך אומר, שר הבריאות, הכל בשליטה, מצבנו יותר טוב מרוב מדינות העולם, מהרבה מאוד מדינות בעולם, רק קחו אחריות. אתה חותם על הדברים שלו? תקחו אחריות כן, כי בעצם לא עושים כלום חוץ מזה. הם איבדו שליטה לחלוטין, הם הרימו ידיים, הם קורסים בבדיקות. כל מה שהם ניסו לעשות לא מצליח. אפילו את החיסון של הבתי אבות, שהם רצו לפני שבועיים להתחיל לחסן, עוד לא חיסנו אדם אחד בדיור מוגן סיעודי. אחד לא, בגלל ריבים. שר האוצר לא מוכן להוציא כסף ל-100 מיטות ול-10 אקמו שמשרד הבריאות מתחנן. קורא לזה שפעת. אז מה שקורה פה זה מאוד פשוט. הם הרימו ידיים, נכנעו להתפשטות, לא עושים שום מהלכים, מסיבות סילבסטר, אולי גם תספרי לנו איך היה לי עידן רול במסיבה, אני לא יודע, אבל בוא נהיה רגע רצינים. זו האסטרטגיה, ויתרו, נכנעו, ובסיום של דבריו, מה שהוא אמר, שכל אחד ישמור על עצמו. אז כנציגת הקואליציה הזו, הממשלה הזו, הרמתם ידיים? זה אובדן שליטה? כל יום אני מודה לאל שזה לא הממשלה הקודמת. כי הממשלה הקודמת, כבר מלפני שבועיים הייתה סוגרת אותך, היית בתוך הבית, את והילדים שלך כנראה, גם לבית ספר לגנים, בסגר בוודאות, כי ההסתכלות הכושלת שלהם על מספר המועמתים הביא אותנו לסגר ועוד סגר ועוד סגר. אנשים שעד היום... אבל זה הוכיחו את עצמם, היה פה יואב קיש, היה סגן שר הבריאות. באיזה מחיר, באיזה מחיר, באיזה מחיר ועל מה? יש 100 חולים קשה להתמודד. אין מה לעשות, המשק צריך לתפקד, אנחנו שנתיים בתוך האירוע הזה, המשק חייב לעבוד, יש כאן מערכת, יש כאן משק שצומח, אנחנו רואים גם את השינוי. אתמול קראתי שיותר ויותר ישראלים מבזבזים כאן בארץ, כי הם כבר לא טסים בחול, מה שעוזר למשק. אין שום סיבה להתנהל בצורה היסטרית, פאניקה כמו שראינו, ואני מודה להם שהאירוע בשליטה. אני מסכימה, דיבר ניצן, שאתם גם שמעתם אותי, כל מילה שהוא אמר, הסכמתי. האומיקרון הזה, שגם לפי מה שגם הרופאים אומרים, מדובר על מחלה שבעיקר משפיעה על הגרון, פחות על הריאות, ולכן כנראה, אגב, אני הרבה יותר מוטרדת היום ממה שקורה עם השפעת, נגיד. הרבה יותר מוטרדת. מבחינת ההשפעה שלנו, 600 ילדים כמעט מאושפזים בשפעת. זה הרבה יותר מטריד אותי מאשר האומיקרון וההתנהלות שלו. ושוב פעם, אני מודה לה שזו הממשלה, ולא ממשלה של פאניקה ולחץ. אומרת פה חברת הכנסת בן ארי, אתם היסטרים. היסטרים, היו ונשארו. קודם כל, יש פה מציאות שצריך להבין, ולא יעזור כמה שהם ידברו. אנחנו התמודדנו עם קורונה בלי חיסונים. אומיקרון הוא אתגר, אבל אומיקרון עם חיסונים זה עדיין, תאמיני לי, הרבה יותר טוב מלהתמודד מול קורונה בלי חיסונים. כי בלי חיסונים בעצם הכלי היחידי שנשאר לך זה סגר. ברור שהיום לא מדברים על סגר, ואף אחד לא מדבר על סגר. מה, אתמול שמעתי את שטייניץ קורא לסגר בציוץ שלו. סליחה, שמעת? אז דברי איתו, אני מדברת איתי עכשיו, נכון? בבקשה. אני אומר בצורה ברורה, כן, אני את מסיבות סילבסטר לא הייתי נותן להתנהל באופן חסר אחריות כמו שקרה. מה היית עושה? אני אגיד לך מה שאני רואה. הם עושים דבר אחד מאוד, יש להם המלצה אחת, לעשות חור בחול, להכניס את הראש ולסגור ולחשוב, ואני מקווה מאוד, ופה אני אומר לך, הלוואי ואת צודקת. ואנחנו נהיה עוד שבועיים, שלושה וחודש, ונשמע. ויש לך שתי אפשרות, או שנהיה במצב טוב, הלוואי, והחשש הגדול, כן, שמה? נהיה, שאנחנו נהיה, אני מסביר לך, כן. שאנחנו נהיה בקריסת מערכת הבריאות. כן. אז רגע, רגע, תני לי, רגע, אני, אוקיי. את שאלת, אז... לא, כי חשבתי שסיימת. לא, אוקיי. אני אסביר, ובזה אני אסיים. אוקיי. מה, למה קריסת, ואני מתחבר כן. לשפעת שלך. שאנחנו לקחנו מחלקות קורונה, לקחנו מחלקות פנימיות, והסבנו אותם למחלקות קורונה. המחלקות הפנימיות היום מלאות. אין עודף מיטות, אין עודף רופאים. מערכת הבריאות היום אין לה קפסיטי לעוד
1,000 חולים קשים. אפילו לא 500. למה שיהיה 1,000 חולים קשים? גם מספרית זה לא מסתדר. אז אני אסביר לך למה? זה לא מסתדר. אם רק בחודש האחרון עלית, אתה עדיין בתוך המאה. כמה חולים, כמה מאומתים יש היום? מול אומר בנט 50,000 חוקרים. כמה מאומתים? אזור ה-6,000. לא, לא יומית. כמה מאומתים במצטבר? לא, אמרת 6,000 היום. כמה מאומתים יש לך היום בקורונה? בסך הכל כן. יש משהו כמו כמה אלפים. יש כן. 36,000 כן, מאומתים. כן. מתוכם איקס חולים כמה קשים. כמה את תהיי עוד שבוע... מה זה איקס? לא, לא, עכשיו אמרת שתעצור. רגע, אבל... אז תעצור. לא, אני אעצור. אז תעצור. אבל נעשה את זה עד הסוף. כי בסוף אני לא מסתכלת על יש מאומתים. מתוכם נגיד כן. 50 חולים כן. קשים. בסדר? לא מעניין. 100. את מגיעה... 100. 100, לא כולם דרך אגב 100, אבל את מגיעה מ-36,000 מאומתים ל-2 מיליון מאומתים. את מבינה את המספר הזה? את מוכנה להוציא את הראש מהבת יענה הזו? את מבינה ש-2 מיליון מאומתים... זה לא יעזור אם תצעק עליו. אני לא מאמינה לשום דבר שאתה אומר. רגע, 2 מיליון מאומתים יהיו? אבל זה לא יעזור אם תצעק עליו. אני לא צועק, 2 מיליון מאומתים יהיו? אז אתה מוכן לעשות נקודה? שאלתי שאלה. כי אמרת שסיימת. 2 מיליון מאומתים יהיו? לפאניקה. לא מכניס לפאניקה. אתם לא עושים כלום, ועל זה אני מצביע. אבל זה לא יכול להיות שלא נותן לי לסיים משפט. בבקשה. זה לא הגיוני. לא, כנראה. מה זה אתם לא עושים כלום? אנחנו מחסנים, יש כאן עכשיו חיסון רביעי לבני 60 ומעלה. אתם לא מחסנים. סליחה. למה את משקרת אבל? התחיל החיסון, אבל למה? אבל זה לא הגיוני. את יודעת, הנה אני אומר לך. שאתה מדבר מבחינת שיח, אני לא מקשיבה, אני לא מאמינה לשום דבר שאתה אומר, ולא מפריע לך. בבקשה. אז תן לי לפחות תקבור לסיים. אחד, אנחנו מחסנים. וזה קורה כבר היום, ודבר שני, וזה דבר מאוד מאוד משמעותי, אנחנו קוראים לאנשים ללכת, להידבק, התורים הם להידבק? לא סתם, להתחסן. להתחסן. זה מה שאתם עושים. לא, כי יש לי תכף שאלה בעניין הזה. לא את ולא את, להיבדק. אבל קורס לכם, מערכת הבריאות, בדיקות קורס. שום דבר לא קורס, יש עומס. היית היום בתור, היית מה קורה? בוודאי, הייתי גם אתמול, יש עומס. אגב, זה קרה גם בדלתא, וצריך להתמודד, וצריך להרחיב את הבדיקות כמה שיותר, ולתת לציבור. אוקיי, חבר כנסת קיש. חשוב לי להסביר, היא לא יודעת, כי אני לא התכוונתי שקרנית. אמרתם שאתם עושים חיסון רביעי. אבל אנחנו עושים, אז למה אמרת שלא? אז אני אומר לך, שלא, ובואי, הנה אני מיידע אותך. אז אתה רוצה לראות שיש חיסונים... את רוצה שאני אגיד לך רגע? את רוצה לשמוע? לפני שבועיים, אמר בנט, נתחיל לחסן בבתי אבות את הדיור מוגן. לא, אבל אתה אומר לי שאין לי חיסון בכלל, וזה לא יכול. לא. אנשים כבר שולחים תמונות שהם מחסנים. כן, מהבוקר. מהבוקר. אבל האנשים שנמצאים סיעודיים בבתי... אבל כן. רגע, עכשיו את לא מקשיבה. אני מנסה, אני רוצה לחזור בי. הרי אמרתי, קראתי לך במילה קשה, אני אומר, את לא יודעת. אנשים ששוכבים סיעודיים בבתי אבות, היו אומרים כבר לפני שבועיים להגיע אליהם אח ולתת להם זריקה. אז מגיע להם היום. וזה לא קורה. אבל מגיע להם היום. שבועיים הלכו. היום. יכול להיות חבר הכנסת קיש. לא, היום אנשים הולכים לקופת חולים. את זה פתרו. בקופות חולים התחיל מאתמול. ובבתי אבות יש עיכוב כאן. יש עיכוב של שבועיים. אמרו שחסנו, לא מחסנים. אני רוצה לשאול את שניכם, אולי, את יודעת מה, אולי להתחיל איתך, חברת הכנסת בן ארי, יכול להיות שהממשלה הזו בכלל נוקטת מדיניות של חיסון עדר, בואו כולנו נדבק, כי במקום הממשלה, החמרה עם המספרים האלה אנחנו רואים הקלות. הממשלה הזאת נוקטת במדיניות ברורה שבה אומרים אנחנו צריכים לחיות לצד המגפה. מבינים את ההשפעות של האומיקרון, רואים מה קורה גם בדרום אפריקה, גם באנגליה, מבינים שכבר יש ירידה וחיים לצד זה. גם באנגליה אגב, אם אתמול ראית, יש 850 חולים קשה מתוך מיליונים שגרים שם, מאות מיליונים, אז עם כל הכבוד כנראה שהאומיקרון הזה זה דבר שכן ניתן לשלוט עליו. תגיד, אתה חושב שאני מתנהג בצורה חסרת אחריות? ממש לא. ההתנהלות שהיא לבוא ולהבין, אנחנו בתוך אירוע, בתוך מגפה, ועכשיו אנחנו צריכים לתת פתרונות לציבור. כן, להגדיל את הבדיקות, כן, ללכת להיבדק, כן, להיכנס לבידוד, כן, להתחסן מעל גיל 60, אבל לדעת לנהל את המדינה הזאת במקביל. יכול להיות שבאמת קיבלו אבל החלטה כזאת, ואמרו, הנה, יש כאן וריאנט לא ממש מסוכן, אנחנו רואים שהוא לא מסוכן. רואים את זה גם מחול. זה בערך התקווה היחידה שיכולה להציל אותנו מהכישלון של הממשלה הזו, ואני אסביר. הממשלה הזו התחילה עם 50% יעד, בנט אמר לילדים, לא עמדו ביעד. פיתרו את מנכ״ל משרד החינוך שניסה לעשות את זה. הוא לא פיתרו אותו, נעשה איתו. מה קרה? את לא יכולה להתאפק? לפני רגע אני התאפקנו, סיכמנו שלא מפריעים, אז עכשיו אני... מה זה לא? אז אני מבקש עכשיו, אני הקשבתי לך, אני מבקש שתקשיב. כי יש שם קרב גרסאות, השרה אומרת שלא פיתרה אותו. לפחות ברור שלא עמדו ביד של חיסון ילדים. בקניונים התחילו עם צמידים, הלכו לכל מיני מודלים, נכשלו בקניונים. בחיסון של הבתי אבות נכשלו עד עכשיו. גם אצלכם היה הרבה זיגזג במדיניות של הממשלה. תקשיבי טוב, את רוצה, אנחנו נלך עד מחר גם אצלכם, אני מציע שבוא נדבר בכישלון של האומיקרון. מה זה? איזה כישלון יש? לא, אתה רק יושבת בדיונים, אתה יודע שדברים... תקשיבי, לנו לא היה חיסונים, ואנחנו הראשונים בעולם שהבאנו חיסונים. אבל אתם הבאתם את החיסונים. הממשלה הזו עכשיו לא עושה כלום. מה שאמרת זה בדיוק מדיניות העדר. כל מה שקורה, זה פשוט חיסוניות עדר, ורק תקווה אחת, שהמחלה לא תהיה
זה לא עניין של תקווה. כי ברגע שהמחלה תהיה טיפה קשה, שירותי הבריאות יקרסו. מה זה המחלה? יש רופאים, יש אנשי צוות רפואי שמלווים גם את קבינט הקורונה, וגם שלא לדבר על הטעות שנעשו. אבל אתם אומרים ואתם לא עושים. בנט, את יודעת שבנט אמר 50% במשרדים שיעבדו. את יודעת שאומר את זה? משרד אחד לא עושה את זה. משרד ראש הממשלה לא עובד ב-50%. אף אחד לא מקשיב לבנט. הוא נען אישי, הוא לא רלוונטי. אין לכם מדיניות. ליברמן עושה מה שהוא רוצה. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. שפעת קלה, זה הגישה. מזל שאתה לא בממשלה. בדיוק, בואו נדבק. לא שאמרתי, יצא לך האמת הפשוטה. בכל זאת להשחיל. מזל. איזו מילה אחת על פוליטיקה. בכל זאת, חוק החשמל יעלה היום להצבעה. לא, לא היום. לא היום. לא היום, יום רביעי. מתי? כנראה לא בטוח. כרגע ראינו את בסדר יום. אפשר לתקן את הכותרות. חוקים שהאופוזיציה אמורה לתמוך, כמו חומרי נפץ וזה, אבל הם לא יתמכו. אבל זה אומר שמה יש. זה לא משנה איזה חוק נעלה, יופי. לא, חומרי נפץ לא עולה היום. חומרי נפץ, מוקשים, אתם. המוקשים זה לא אותו חוק, בוא נפריד. עכשיו שבכל מקרה אתם מצביעים נגד. אתם בכל מקרה מעדיפים שהמוקשים יתאמנו. א', אני לא יודע, כי יש חוקים. בוא תפתיע אותנו פה בשידור. בוא נגיד לך, יש חוקים, את ראית בעצמך שאנחנו מצביעים בעדם. לאחרונה לא. לאחרונה לא, כי אתה יודע שלא. אולי חוקים של ניר ברקת ושרן השכל. לא, דווקא שם הם הצביעו בעד, מה את רוצה מאיתנו? לא, גם אתם, ראיתי שהיו כמה שתמכו. כי אנחנו באמת לגופו של עניין. אז אתם לא לגופו של עניין, אתה לגופו של דריסת האופוזיציה. עוד פעם עם הדריסה. כן. הבעיה המרכזית זה הרמיסה של הוועדות. אל תצעק עליי, יואב. לא, אז אל תגחכי את העניין. אני לא מענית, אפילו לא חייכתי. אמרת, עוד פעם העניין, כן. העניין הזה של הרמיסה בוועדות, זה העניין הכי חשוב פה בכנסת הזו. את יודעת את זה, אתם לא עושים כלום לפתור את הבעיית מליברמן ואלקין, אז אתם כן עושים? אני אשמח לשמוע. כי זה המפתח להחזיר את הכנסת הזו לעבוד. אל תתבלבל, אתה יודע שאני חושבת שהכנסת צריכה לחזור לעבוד ביחד עם האופוזיציה. תפתרו את הבעיה בוועדות. אלקין וליברמן. רגע, ועם כל זה, לא יכול להיות ששום חוק לא תסתכלו עליו לגופו של עניין, אלא בגלל האופוזיציה. הצבענו, העברנו לכם חוקים. אנחנו נמשכו את הזמן, אבל הוא לא מרגיש. נמשכו את הזמן, זה התפקיד שלכם. חותים לציבור ששלח אתכם, שמצפה שכן תשבו בוועדות. כן, כמו המוקשים. וכן תילחמו על הצעות חוק. ותצביעו גם. אנחנו, אנחנו תמיד מצביעים במליאה, אין חוק שלא מצביעים. אבל אתם לא לוקחים חלק בוועדות. לא, הם באים, אבל הם לא מצביעים. אתם נמצאים, אבל לא מצביעים. אני מבקש ככה. בוא נעשה סדר. אנחנו לא חברים בוועדות, כי אנחנו לא ניכנס למשחק כדורגל, שאומרים לנו, אתה מתחיל ב-10-0, ואם תגיע ל-8, נגמר המשחק. הם אומרים לנו מראש שהיחס של כמה ידיים יש לנו לא הוגן. לא, אבל זה רק בוועדת כספים. סליחה, וחוקה וכנסת. חוקה וכנסת. את יודעת שלסיעת תקווה חדשה, יש שני קולות בתקווה, בוועדת חוקה, וגם לליכוד. רק מה, זו עם 6 מנדטים, ואנחנו עם 30. אז זו האמת, אל תנסו לבלף אותה. כל עוד זה המצב, אנחנו לא נהיה חברים. אבל תשאלי אותה. אנחנו באים לוועדות, משתתפים בדיונים, מגישים הסתייגויות, עושים עבודה. אני הצלחתי להעביר חוק בוועדת כספים, יחד עם כל הוועדה, על נושא של מס רכישה, על התאה. עבוד עם הקואליציה. בסדר, אז אנחנו עובדים בוועדות. אז אל תפיצו שמועות שאנחנו לא פה. אנחנו עובדים, אנחנו לא במשחק המחור. לא, אבל יכול להיות שבאמת המדיניות הדורסנית שלכם, עכשיו שאנחנו כבר אחרי התקציב, ורוב העניינים נראו, אפשר כבר לשנות את המדיניות. שחררי, מירב, שחררי. קודם אתה לא צריך להגיד לי, שחררי. כי אני מנסה לעזור, והוא יודע את זה, כל שני ורביעי, וגם כדי להגיע להסכמות. תאמיני לי שאני שם. אבל גם יש דברים שגם הם מתעקשים, שהם לא מוכנים, אם אין להם שתיים בכספים, אם הם לא מוכנים שלקואליציה יש שתיים בכספים, למה שיהיה את זה הם סופים? אז מה קרה? אתה כבר אחרי תקציב. אבל הם דורשים מפתח. למה אתם רוצים שניים בכספים? את יודעת למה? כן, למה? כי ליברמן אומר, אם רע"מ יתהפכו, אני לא רוצה לאבד את הרוב. אוקיי, אז מה אכפת לך? אבל זה המליאה, זה מה שנבחר. זה הבחירות הדמוקרטיות של מדינת ישראל. אי אפשר לאבד אותם בגלל שליברמן רוצה. את יודעת שאין יום ועדה לביקורת המדינה, מעולם לא הדבר כזה בכנסת? את יודעת שיש, אני הייתי בוועדה חסויה. לא, גם אין ועדה. מירב, זה בגללכם. אגב, למה את ועדת האתיקה אתם לא מאפשרים להקים שם? זה הכל שוויוני. אני חייב לומר לך שהיה לנו התלבטות אם ללכת לוועדות שבהן ניתן יחס פר, בוא נגיד, שווה, כמו למשל ועדת חוץ וביטחון, שמה במקרה יצא יחס חסר. לא במקרה. וגם ועדת אתיקה, שהיא מאוד חשובה. לא במקרה, אבל. אבל התשובה הייתה, שאם אנחנו נתחיל להיכנס כחברים, בחלק ועדות, חלק לא, זה יתמסמס. ולכן ההחלטה היא מאוד ברורה. עד שהם לא ייתנו יחס הוגן. מה שנקרא, שרפו את הכל. רגע, סליחה. עד שלא יהיה יחס הוגן בוועדות, כולל בוועדת כספים. בגלל ועדת כספים, הם שרפו את כל הוועדות. גם חוקה וגם כנסת. וליברמן לבד לא יכול להכתיב את תוצאות הבחירות של מדינת ישראל. מה לעשות? זה לא נכון. זה בדיוק ככה. טוב, חברים, אני רוצה רגע לחזור שנייה לדיון שקרה אצלך בוועדה. בואו נראה רגע קטע ונמשיך. למה לחמוק מדיון בסיבוב? לא קשור. אם אתה אומר לשוטר שהוא הולך להפרת סדר, ושאיתמר בן גביר אחראי לאינתיפאדה, ושיש שניצים משני הצדדים, אז אתה מכניס אותו לבלבול, עוד לפני שהוא יצא למשימה. ואם אתה אומר לו, למולך אויב, למולך אויב, בהתקוממות לאומית.
זמנית, אז הוא יפתור את זה כמו שצריך. טוב, תני לנו רגע את תקציר האירועים. מדובר בשוטרים שפשוט עוזבים את עבודתם. כן, יש במשטרה בשנה האחרונה עזיבה של 608 שוטרים. חלקם מ-608 האלה נמצאים בין המחוזות השונים. הדיון היה על הדרום. מסתבר שהדיון הוא בכלל לא על הדרום, כי זה גם בצפון, זה גם במרכז, זה גם בעצם בכל המשטרה. עכשיו, הדיון עצמו, זה הרבה מעבר לעניין של הגיבוי שלא נותנים, זה הרבה פעמים, זה גם על העניין של השכר, זה גם העניין של התנאים. ניסינו לפתוח את האירוע להרבה יותר מתלוש משכורת, זה מה שקרה בוועדה. יש לנו בעיה אמיתית, אני אגיד לך מורן, המשטרה, בסופו של דבר, היא נמצאת היום בחוד החנית. אך שדיבר שם לפי כן אופיר סופר, אומר, אנחנו צריכים בעיקר לסמוך על המשטרה. עם כל הכבוד לצהל וכל זה, מי שמתמודד היום עם הבעיה בחברה הישראלית, זה המשטרה. עכשיו אנחנו ראינו, הבנו את גודל האירוע, אני אמרתי להם, תקציב הבא, רק שתביני, בשלוש שנים האחרונות שגם לא היה מפכ"ל, ושנתיים גם לא מינו מפכ"ל, הכל ירר את המשטרה, דבר הכי משמעותי, פשוט אותו תקציב של 1.5 מיליארד שקל, זה מה שהגדיל את המשטרה, זה לא עובד, אי אפשר להמשיך לחיות ככה במדינה הזאת, חברי הכנסת שנמצאים אגב מאוד פעילים גם האופוזיציה, באים ומבינים את גודל האירוע, ולכן זה מה שניסינו להבין. להגיד לך שהמספר ל-32,000 שוטרים, 608, הוא מספר מטלטל? לא, הוא מספר סביר. הבעיה האמיתית זה קודם כל איך אנחנו עוצרים עכשיו את פרץ ההתפטרויות, ושתיים, איך אנחנו נותנים יותר ויותר תקציבי ומשאבים למשטרה כדי להשאיר שוטרים טובים. סומך על השר עומר בר-לב שהוא ייקח את המשימה הזו ו... האמת שהוועדה של מירב עוד מצליחה לעבוד פה בכנסת הזו, גם בהרבה בכלל הגישה שלה, אבל ראינו דוגמה יפה, ראינו פה לשני חברי כנסת, אחד מהאופוזיציה, אופיר סופר, השני מהקואליציה, עמיחי שיקלי. לא ממש קואליציה. דוגמה יפה לקואליציה ואופוזיציה ביחד בוועדה. לי חשוב לחדד דבר אחד, ואני אומר לך את זה בצורה הכי ברורה, אנחנו פעילים מאוד בוועדות, אנחנו רק לא נכנסים להצבעות המחורות מראש, כי אנחנו לא מוכנים לוותר על הדמוקרטיה במדינת ישראל. אני כן יכולה להגיד לך משהו אחד, חייבים לשנות מה שקורה בכנסת. זה רק בידיים שלכם. אי אפשר, אז גם אתם. טוב, חברים. זה גם אתם, ואתה יודע. אלקין וליברמן צריכים לקבל ממכם הנחיות, כי כרגע זה עובד ההפך. טוב, חברים, היה סוער אך מעניין. חברת הכנסת מירב בן ארי, יש עתיד, חבר הכנסת יואב קיש, הליכוד, תודה רבה לכם. תודה רבה. שהייתם איתי. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום וצהריים טובים לרונית קלדרון מרגלית מבית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטה העברית. שלום, צהריים טובים. פרופסור רונית קלדרון מרגלית מבית הספר לבריאות הציבור של הדסה באוניברסיטה העברית, צהריים טובים גם לך. תודה על התיקון. טוב, אני רוצה ככה לדבר איתך, רוצה לדבר איתך קודם כל על הנתונים העכשוויים. ראש הממשלה בנט בעצם מפרסם נתונים או תחזיות, מצד שני אנחנו הולכים להקלות, זה מסתדר אחד עם השני? אני מסתדר, אם אתה רוצה ליישם את זה שיהיו הרבה נדבקים, אז זה מסתדר מעולה. זה אומר שמה, את יודעת, הרבה פעמים חשבנו שככל שנדבר על נתונים כל כך קשים, יצטרכו דווקא לסגור את השמיים, לחשוש מפני וריאנטים חדשים, לצאת לכל מיני הגבלות של בעלי עסקים ודברים מהסוג הזה. אבל במובן הזה המדיניות של הממשלה היא די עקבית, במובן הזה שהם לא רוצים לסגור, לא להטיל סגרים, ולא לא לצמצם פעילות, ובסופו של דבר זה מעודד תחלואה, כן? יש איזושהי תחושה, גם בציבור וגם שמענו כאן בדיון באולפן, שבעצם אין מדיניות, אין אסטרטגיה, שהממשלה הזו סוג של, מה נאמר, איבדה שליטה על המגפה, זה דבר שכשאת מסתכלת על המכלול, אפשר ככה לנתח אותו באיזשהו אופן? זה, אני שוב אומרת, כאילו, אם היו רוצים לצמצם את התחלואה, היה צריך להטיל איזושהי מגבלות. כל זמן שלא מטילים מגבלות, אז לא רוצים באמת לצמצם את, את ההתפשטות של הנגיף. Mm-hmm. יש כאן, סומכים בהחלט על זה שהנגיף הזה הוא פחות אלים, וכנראה סומכים גם על חיסון רביעי. ככה אני רואה את זה. שבינתיים אנחנו שומעים שגם בבתי אבות מתעכב, וגם מבצע חיסונים בקרב ילדים לא מי יודע מה מצליח. אני חושבת שקודם כל חיסון רביעי אין לו מספיק עדויות, אין מספיק מדע שתומך בו, זה יותר להסתמך על הצלחות העבר מאשר להסתמך על מידע על חיסון רביעי.
יש לנו מספיק אנשים שלא חוסנו בבוסטר וראויים לבוסטר, ושם נראה לי כדאי להשקיע את מרב המאמצים. אני חושבת שעבור רוב הקהל, באופן אישי, כדאי להימנע מהתקהלויות. אבל פרט לזה, אני מקווה שבאמת תחזיות קשות לא יתממשו, ושהנגיף הזה הוא היחיד שישלוט כאן ולא תהיה עלייה גדולה בתחלואה קשה. אגב, התחזיות של בנט מאמש, ראש הממשלה בנט, נגיע ל50,000 מאומתים, זה מספר שנשמע הגיוני, או ששוב מדובר באיזשהו לחץ פסיכולוגי שמפעילה הממשלה כדי להגביר אחריות על הציבור? אם אנחנו מסתכלים על מספרים שיעורים לנפש ממדינות אחרות, אז להגיע ל40,000 זה בהחלט משהו שנראה באופק. ואז השאלה, מה יעצור את העלייה הזאת, מה יכול לעצור? השאלה, למה המספרים יורדים? אז אחת מהסיבות שמספרים יורדים זה אולי כי באמת לא יבדקו, בסך הכל היכולת של המערכת לבדוק ולהיבדק היא מוגבלת, היא לא אינסופית, ויש סיכוי שאנחנו נראה שם את הירידה. והסתברות אחרת היא שבאמת אנחנו נגיע לאיזשהו סוג של חסינות עדר, אבל משהו שהגל ימצא את עצמו, כלומר הוא ידביק כל מי שיכול להידבק. אז איפה זה בדיוק יעצר, קשה לי לחזות. אנחנו בהחלט רואים את ה40,000 באופן. סביר מאוד. פרופסור רונית קלדרון מרגלית, תודה רבה שדיברת איתנו. צהריים טובים. תודה. עכשיו אנחנו עם הפאנל הפוליטי שלנו, יועץ התקשורת וגם מאבקים ציבוריים, אלעד וולף והפובליציסטית ללי דרעי. שלום לשניכם. שלום, שלום. ברוכים הבאים לאולפננו. בואו נתחיל רגע עם העניין הראשון. ללי, נתחיל איתך. אנחנו ככה דנים פה הרבה מאוד בענייני קורונה. דווקא מעניין אותי ענייני קורונה בהקשר של ראש הממשלה נפתלי בנט, שבעצם להערכתך עבר פה איזשהו שינוי בתוך כל האירוע הזה, על ציר הזמן מאז שהיה אופוזיציה, שר ביטחון, פרויקטור מטעם עצמו, ועד האיש שמופקד על ניהול המערכה הזו. זה נראה לי די ברור, זאת אומרת, מבן אדם שאמר שהוא יכול לנצח את המגפה תוך 4 שבועות, היום הוא אומר לנו, אתמול הוא אומר לנו בפה מלא, שבסדר, יהיו 50,000 מאומתים, ובעצם הולכים לחסינות עדר, ואין הרבה מה לעשות. זאת אומרת, אם מי שמסתכל על ההצהרות שלו חודש האחרון רואה שהוא משתנה כל הזמן, זאת אומרת, אני ממליץ לא לטוס בכלל, אנחנו נסגור את השמיים, בוא נפתח את השמיים, אבל נעשה מגבלות, ועכשיו אנחנו נעשה כיתה ירוקה, ואולי נעשה טיול שנתי לעשות חיסונים, ואז אין טיול שנתי התחושה היא שזה לא מנוהל בכלל. אז זה שהגישה שלו השתנתה זה ברור, האם השתנתה, אבל למשהו שהוא קונקרטי, שהוא עובד, שהציבור מרגיש שהוא בידיים טובות, אני לא חושבת. אלעד, אני רוצה לשאול אותך, מצד אחד יש אותו, הוא בסך הכל עקבי, שומר על המשק פתוח, פרנסה לפני הכל, כמו שהוא אמר תמיד וכו'. מצד שני, באמת, כמו שאומרת ללי, הרבה מאוד בלבול בציבור. המדיניות כשלעצמה היא מדיניות זגזוגים, ולא מדובר רק על זגזוג מאותו ספר מהאופוזיציה לראשות הממשלה, כי דברים רואים אחרת וכולי, אלא ממש זגזוגים בין שבועות, בין שבוע אחד לשבוע שני. ואני חושב שהמסר שזה מעביר לציבור הוא מסר מאוד בעייתי. אנחנו מדברים על ממשלה שמתעסקת בהמלצות במקום בהנחיות. וכשממליצים לציבור ומבקשים ממנו טובה, וגם יום אחד ממליצים כך ויום אחד ממליצים אחרת, אז גם הציבור לא ממושמע. וכששרים בממשלה וסגני שרים בממשלה אומרים שהם לא עברו להנחיות, כי אלה בסך הכל המלצות, אז גם הציבור מקבל את המסר הזה. ואני חושב שבנט צריך לעשות סדר גם בתוך הממשלה שלו, וגם לשמור על קו אחיד, כי בסופו של דבר, יותר מהצורך לקבוע הנחיות טובות, הן לקבוע הנחיות אחידות, כדי שהציבור יבין שיש פה אירוע שהוא צריך להיות ממושמע אליו. בכלל. השאלה אם הוא יכול בכלל. זאת אומרת, יש תחושה כזאת ששר האוצר אביגדור ליברמן אמר נית, הוא לא ייתן בכלל כסף לעצמאים. אבל אם רוב הציבור הולך עכשיו להיות לא בסגר, אלא מבודד, אז זה סגר דה פקטו. ואז מה קורה עם העצמאים? מה קורה עם כל הכסף שאמור לזרום לאנשים, לכל בעלי העסקים, שדה פקטו לא יקבלו, לא יהיה להם לקוחות, וגם הם עצמם יצטרכו לסגור. אבל אביגדור ליברמן, שר האוצר, החליט שלא יהיה כדבר הזה, וזאת המדיניות שלו, וזאת המדיניות של נערי האוצר.
אז מה עושים? זאת אומרת, אני לא בטוחה שגם אם הוא היה רוצה שתהיה לו מדיניות מאוד ברורה ומאוד אחידה, הוא מסוגל עם ששת המנדטים שלו. אלעד, יכול להיות שהסיטואציה הפוליטית היא פשוט מורכבת, וצריך להגיד את זה, ראש ממשלה עם שישה מנדטים בתוך אירוע מורכב כזה, הוא, מה לעשות, מרחב התמרון שלו. קודם כל זה ברור, לבנט יש מרחב תמרון יחסית נמוך, הוא מבקש מהשרים שלו, הוא לא דורש מהשרים שלו, ולכן כששר מסרב לו, נגיד, לא רק ליברמן, גם שרת החינוך מסרבת לו, אין לו הרבה מה לעשות, ולכן לבנט יש שתי אפשרויות כרגע, או ללכת ולדרוש מהשרים שלו, ולנהל אותם, ולעשות שרירים ככל שהוא יכול, ולהחליט שהוא הולך פה על כל הקופה, כדי לראות ולהישמע כמו מנהל, או לתת את ניהול האירוע הזה לידיים אחרות. אבל אני מסכים, אי אפשר ללכת לחצי סגר ולגלות מדיניות ממש קמצנית אל מול מה שקורה בכל העולם, ברגע שמשאירים אנשים בבית, כן. נותנים להם פתרונות, ברגע שסקטורים מסוימים לא יכולים לצאת לעבודה, נותנים להם פתרונות ופיצויים. בשביל זה אזרחים משלמים מיסים, בשביל שהמדינה תדע לדאוג להם בחזרה. מדיניות הלא כאן ולא כאן היא מדיניות שהיא רעה, ואני לא מדבר אפילו על מדיניות כלכלית, אלא רעה תקשורתית, כי הציבור לא מקבל מסר אחיד. ברור. טוב, בואו, אנחנו כמובן עם הפנים למפלגת העבודה, שם יושבת ראש המפלגה, שרת התחבורה, מרב מיכאלי, עוד מעט תיסע דברים, כשזה יקרה אנחנו כמובן נעבור לשם, אבל בינתיים בואו ננסה להספיק ככה, עלה לי עוד נושא אחד, בואו נדבר רגע על מה שקורה בתוך יש עתיד. זה התחיל עם, זה העובדה שיאיר לפיד לקח את תפקיד ראש הממשלה החליפי, דבר שהוא יצא נגדו בכל הכוח, זה נמשך עם החוק הנורווגי, עם כל מיני מינויים, המינוי של הגיסה, והנה ראינו עכשיו היא הקפדה על הנחיות של סגן השר עידן רול, דיווח בוויינט על אורנה ברביבאי, השרה שקונה רייטינג ללא מכרז, יש איזושהי, זה פשוט אולי צירוף מקרים, או שמשהו רע עובר על יש עתיד? אני לא יודעת אם משהו רע עובר על יש עתיד, מה שעובר על יש עתיד בעיניי, זה שהם מרגישים שהם יכולים, סליחה על הביטוי, להשתין עלינו מהמקפצה, זאת אומרת שאף אחד לא ידווח עליהם, שהתקשורת לא מספיק דברים, הרבה הרבה יותר פעוטים, היו פותחים פה מהדורות, וזה לא קורה כרגע, כי זה יש עתיד, וכי יאיר לפיד כפרה עליו, יש לו המון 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 חברים בתקשורת, והוא מאותרג כרגע, לא מאותגר בכלל על ידי התקשורת. אז כן, אז הם מרגישים שהם יכולים לעשות מה שבא להם, וזה רע לנו, זה לא רע ליש עתיד. זאת אומרת, התחושה הזאת, כשעידן רול אומר, אני לא עברתי על הנחיות, אני עברתי על המלצות, אז אוקיי, זה אומר לציבור, זה אומר, זה לא כל כך מעניין אותי, אני לא, זה לא יפתח מהדורות, אף אחד לא יעשה עליי תחקיר, ואף אחד לא יעשה על זה אייטם. ועל זה הם ניזונים, זאת אומרת, זה מילים שמייתרות מציאות. זאת אומרת, הם יכולים, זה לא מייצרות יציאות, אלא מייתרות מציאות. אנחנו עושים מה שבא לנו, והמילים שלנו, כאילו, זה פשוט, אין שום ערך למה שאנחנו עושים. למה שאנחנו אומרים. אלעד, דעתך על העניין הזה, רצף אירועים קטנים ופעוטים, או שכמו שהיא אומרת, הנחת סלב? אני לא חושב שיש הנחת סלב, אני חושב שיש עתיד נמצאת באיזושהי בעיה שהתחילה עוד קודם. כשיש עתיד לאט לאט רוקנה את עצמה מתוכן פוליטי, והפכה להיות מעין מפלגת איכות השלטון, ומפלגת אנחנו נשנה... הטובים הנורמליים... שמהאופוזיציה זה תמיד קל, אגב, לעשות את זה. שמהאופוזיציה זה הדבר הכי קל שיש, כן? אבל כשזונחים, יש עתיד בשנים האחרונות, כמעט לא דיברה על כלכלה, כמעט לא דיברה על הנושא המדיני, כמעט לא... אלא התעסקה במספר השרים, ובנורווגי, ובמינויים פוליטיים. עכשיו, אין מה לעשות. כשאת מגיעה לשלטון, את צריכה למשול, את צריכה, אם צריך למנות קצת יותר שרים כדי להקים ממשלה, אז צריך לעשות את זה. משרדים ממשלתיים צריך למנות אנשי שלומך שאתה סומך עליהם, הכל בסדר. בקקל גם? גם בקקל צריך למנות, אני לא יודע אם קרובי משפחה, אבל כן, בקקל צריך למנות אנשים שאת חושבת שיובילו את המדיניות. וואלה, אנחנו נזכור את זה כשאנחנו נחזור לשלטון. כן, בוא, ימין ידע לעשות את זה. אבל אני חושב שהבעיה של לפיד זה שככל שהוא ניתק את עצמו מתוכן, ולא מצא תוכן חדש, אז היום הוא קצת אוכל את הביצה שהוא בישל. ויכול להיות שמשהו צריך לעשות, זה להתחיל להוביל גם היום איזושהי מדיניות אחרת, בנושא מסוים, לקחת שניים, שלושה נושאים ולהוביל אותם קדימה, ואז הדברים האלה באמת יהיו זוטות. אני רוצה לשאול אותך, ללי, על האסטרטגיה שנקט לפיד, כשהוא בעצם מאמתים אותו עם הדברים האלה, שמענו עכשיו סוף שבוע את הרעיון אצל אמנון אברמוביץ', הוא אומר, בסדר, טעיתי. זה כבר, כאילו,
הבן אדם טועה באופן סדרתי. הוא טועה בזה שהוא אמר שצריך 18 שרים, ועכשיו הוא אומר שבפעם הבאה זה יקרה. אבל יש מי שאומרים, פחות הוא מודה שהוא טועה. נתניהו מעולם לא הודה שהוא טעה בכל מיני דברים. אויש, נו באמת, כאילו, זה הסיפור, ואז אתה יכול לטעות ועוד לטעות, ולטעות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וברגע שאתה, מה, אנחנו נוצרים, הנוצרים עושים את זה. נוצרים, אתה מגיע לקומר, אתה אומר, טעיתי, הוא אומר לך, תעשה מאה קולפה ותעשה, תגיד אבי מריה, והכל בסדר, הכל נמחק לך. זה לא הולך ככה בפוליטיקה, וגם בחיים עצמם. רשמת מזה שהוא אומר, "טעיתי, יכולתי להתנהל אחרת." לא, כי עוד פעם, הוא מסוגל להגיד, "טעיתי", בגלל שהוא יודע שברגע שהוא יגיד, "טעיתי", אז כולם ימחו לו כפיים ויגידו, "וואלה, איזה יופי, איזה בן אדם גדול." אני לא מאמינה בזה, אני לא חושבת שזאת מדיניות, זה לא מדיניות. אלעד, מבחינת האלקטורט של יאיר לפיד, ששומע, אני לא מדברת על הבייס, על הגרעין הקשה שסולח על הכל, כמו הגרעין הקשה של נתניהו. אני מדברת על אותם חונים ביש עתיד, ששומעים אותו אומר, "טעיתי". אני חושב שזה מתקבל לא רק כי בסופו של דבר צריך להגיד את האמת. אותו גרעין הצביע ליש עתיד והצביע לפני זה לכחול לבן והצביע למפלגות האלה במטרה עליונה, והיא להחליף את נתניהו. ולכן אם צריך, נכון, עדיף 18 שרים, אבל אם צריך בשביל להחליף את נתניהו עושים גם 30 שרים, זה גם בסדר. זה אגב ההבדל בין הפרות ההבטחות של לפיד לבין הפרות ההבטחות של גנץ. כי גנץ בסופו של דבר... אני עוצרת אותך, אלעד, משום שמרב מיכאלי מתחילה, הנה סיעת העבודה, בבקשה. להיות בבידוד למחוסנות ומחוסנים שחוזרים ממדינות כתומות. מהרגע שהאומיקרון כאן, אנחנו עשינו כממשלה כל מאמץ כדי לבלום את ההתפשטות שלו. כדי לשמור את המדינה פתוחה ובטוחה. גם עכשיו, בהובלת ראש הממשלה ובמשרד הבריאות, אנחנו ממשיכות וממשיכים לפעול בכל דרך, כדי מצד אחד לשמור על בריאות הציבור, ומצד שני, במקביל, לשמור על בריאות הכלכלה שלנו. פתיחת השמיים המבוקרת הזאת תאפשר לתעשיות התעופה והתיירות להתחיל להתאושש. אני שמחה לבשר שוב שהצלחנו, יחד עם ראש הממשלה, להביא את האוצר להסכם עם אל על ועם מרקיע, שישמור על העובדות והעובדים של התעשייה החשובה והאסטרטגית הזאת, עובדות ועובדים מאוד מאוד מסורים, שלא הייתה להם שום רשת הגנה אחרת, ואני לא אניח עד שלא יהיה הסכם שישמור גם על העובדות והעובדים של ישראל. באופן כללי, מפלגת העבודה לא תסכים לשום מגבלות שיונחתו ללא סיוע כלכלי בצידן. כל הגבלה שנדרשת כדי לשמור על הבריאות שלנו היא בסדר גמור, אבל אנחנו חייבות וחייבים לשמור גם על הפרנסה של כל אזרחית ואזרח במדינת ישראל. ישראל מתמודדת עם תחלואה מאוד משמעותית. אנחנו חוזרות וחוזרים לכל אחד, קוראת לכל אחד ואחת להתחסן ולחסן את הילדות והילדים. אני יודעת שאני מצפה בקוצר רוח לחיסון הרביעי. כשיגיע אני מודיעה לכם שאני אהיה מהראשונות להתייצב לקבל אותו. הוא הדבר המשמעותי ביותר שמונע את התחלואה. אני קוראת לכולנו, לכולם, להתחסן ולקחת את הילדות והילדים להתחסן. בשבוע האחרון נחשפו מקרים קשים מאוד של פגיעה מינית בחברה החרדית. זה לא דבר מפתיע. לצערי, בכל חברה יש עדיין פגיעה מינית. מה שכן נחשפנו אליו גם, זה היקף עצום של האשמת הקורבן והגנה על התוקפן. וזה דבר שהוא פשוט, הוא לא יכול להיות. אני פונה לחברותיי וחבריי בחברה החרדית, ואני אומרת לכן ולכם, אתם לא לבד. אל תיראו. אנחנו כאן איתכן ואיתכם. מה שעובר עליכם היום הוא מה שעבר על החברה הכללית במדינת ישראל לפני 30 שנה. במאבק נחוש אנחנו שינינו את המציאות, וגם אתן ואתם איתנו ביחד תשנו את המציאות גם בחברה החרדית. יש לכם למי לפנות, אנחנו כאן איתכם, בוודאי סיעת העבודה ומפלגת העבודה. יש למי לפנות, קו הסיוע לנשים 1202, קו הסיוע לגברים 1203. אל תהססו ואל תחששו, אנחנו איתכם. ומילה מפלגתית לסיום, ביום חמישי הקרוב, מפלגת העבודה, לשמחתי, אני מודה שאני קצת מתרגשת מזה, תעשה עוד צעד ליישום השוויון המגדרי שהיא קיבלה בחוקה שלה. כשהיא תצביע בוועידה על הצעת, על העלאת אחוז הצירות בוועידה מ-37% ל-43%. הדרך לשוויון היא ארוכה, אבל אני מאושרת וגאה שמפלגת העבודה היא היום המפלגה היחידה ששמה את השוויון בכלל ואת השוויון המגדרי בפרט בין ערכי הליבה שלה בחזית, ופועלת בכל הכוח כדי להגשים את זה.
וגם אני צריכה להגיד שאני מאושרת לפעול במפלגה שהסיעה שלה עובדת בכזאת אווירה טובה של שיתוף פעולה ושותפות. מי כמוכן וכמוכם פה בעיתונות יודעות ויודעים שזה לא תמיד היה ככה בחדר הזה. אז אושר גדול להיות במצב הזה, ואני מודה מאוד לחברותיי וחבריי כאמור על השותפות. תודה רבה. כן, זו הייתה יושבת ראש מפלגת העבודה, שרת התחבורה מרב מיכאלי. חוזרים לאולפן אלעד. אני רוצה לשאול אותך אפרופו מפלגת העבודה, מאיים גם רם שפע, מאיימים גם אחרים, שאם הקואליציה הזו לא תתיישר בעניין רפורמת החקלאות, רק נסביר לטובת צופנו, הגדלת פתיחת השוק ליבוא של כל מיני מוצרים, פירות וירקות, הם למעשה יפסיקו להצביע. עד כמה המשבר הזה יכול להיות משהו רציני? אני חייב להגיד שאני דווקא תופס את המשבר הזה ברצינות, מכיוון שבסופו של דבר, הממשלה הזו מורכבת מהרבה מאוד גוונים, וכפי שלרם חשוב לדאוג למצביעים בנגב, למפלגת העבודה היה מאוד חשוב לדאוג למצביעים בקיבוצים ובמושבים, ואלו הם החקלאים למעשה, ולדעתי מפלגת העבודה כן תלך עם זה רחוק. אני כן חושב שאנחנו רואים פה, דיברנו על מענקי קורונה לאנשים שנשארים בבית, אנחנו רואים העלה של, והתייקרות של המחירים ושל מוצרי הצריכה הבסיסיים. אני חושב שזה לא נתפס טוב שהמאבק הזה הוא אך ורק עבור סקטור אחד בתוך כל נושא יוקר המחיה הזה. אני חושב שיש צורך לדרוש מצד גורמים שמאליים בקואליציה, ואגב, כנקודת תורפה של הקואליציה הזו מצד האופוזיציה, להתחיל לדבר על העלאה כללית של יוקר המחיה, ולדרוש רפורמה ולדרוש שינוי, כי האזרחים מרגישים את זה בכיס, ונראה שאין אף אחד בצד הפוליטי, לא באופוזיציה ולא בקואליציה, שמבין את המקום הציבורי שהוא יכול לתפוס פה. זה גם... מרב מיכאלי מדברת פה על זה שהיא תפתח את פתיחת השמיים כדי שאנשים יוכלו לטוס. כמה אנשים כבר טסים לחול? למי יש כסף קודם כל לטוס לחול? למה? דווקא ראיתי עכשיו לא מזמן, היה גם בחגים וגם חופש גדול. בסדר, אבל זה לא רוב האוכלוסייה, רוב האוכלוסייה שנשארת היום. נתב"ג מפוצץ היה. בסדר, רוב האוכלוסייה, אבל זה לא מה שמדאיג אותם. מה שמדאיג אותם זה האם יהיה להם לחם הביתה מחר, מחרתיים, עוד שבוע, זה לא לטוס ליוון, בסדר? את אומרת, בוא נתעכב על זה שישראל מתייקרת, זה יותר חשוב ממה... זה הרבה יותר חשוב, וזה אמור להיות הסי של מפלגת העבודה. זאת אומרת, עם כל הכבוד, אם היא מפלגת העבודה שדואגת למעמד הפועלים, אז עם כל הכבוד הפועלים, הטיסות לחול, זה לא אמור להיות הדבר שהכי מעסיק אותם, אלא יוקר המחיה, שאנחנו רואים דברים עזויים של העלה של מחירים, של דברים שהם מאוד מאוד בסיסיים, זה כבר לא אחת פעמי בלבד, וזה כבר שתייה ממותקת, גם עם זירו שהיא בלי סוכר. יש פה המון המון דברים שאף אחד לא מבין, זו תחושה כזאת שפשוט האוצר מצא דרך להכניס כסף לכיס בלי להוציא אותו. לדעת כמה הסיפור הזה של יוקר מחיה, שאנחנו תמיד הוא חוזר אלינו בגלגולים כאלה ואחרים בישראל, יכול להיות באמת בעיה מבחינת הממשלה הזו, כי אני מוסיפה לדברים שאמרה פה ללי גם את מחירי הדיור, ואני מוסיפה את הארנונה שמתייקרת, ומוצרי חלב ודברים מסוים. מאז שהממשלה הזו קמה, מחירי הדיור זינקו 10%. טוב, אבל זה גם צריך להגיד בצורה כנה, שזה גם כי לא הייתה פה ממשלה שנתיים, לא עשו פה מהלכים. ברור שיש השפעה ליוקר המחיה על התנהלות ממשלה קודמת, כלכלה לא עובדת בצורה כל כך רגעית. אבל מה שכן, אני כן מסכים שהאזרחים עכשיו ירגישו את זה, כי את האזרחים לא מעניין תיאוריות כלכליות ארוכות טווח, והאזרחים ירגישו את זה עכשיו. ואני חושב שזאת תהיה בעיה מאוד מאוד קשה לממשלה הזו, ולדעתי הם לא מבינים עד כמה. אנחנו רואים שהם פשוט לא מתעסקים בנושא הזה. אין אף שר שהחליט שהוא לוקח את הנושא הזה לאחריותו, הם מגלגלים את האחריות הזו. הם לא מבינים מה יבוא לפתחם, ואני גם חייב גם לשאול אותך, גם ללי וגם באופן כללי, איפה האופוזיציה גם בנושא הזה. כי ברור לי שאם המצב הזה היה הפוך, היינו רואים עכשיו אופוזיציה על הגדרות, מדברת על נושא יוקר המחיה, ונראה שהאופוזיציה, גם היא, לא אכפת לה כל כך מיוקר המחיה, הם מתעסקים במשפט נתניהו, ומתעסקים בהתנחלות בחומש, ומתעסקים בכל כך הרבה נושאים שבסוף של דבר, המיינסטרים של הציבור, לב ליבו של הציבור, מרגיש בכיס עכשיו את הפקקים, את הדיור, את יוקר המחיה, ונראה שאין אף גורם פוליטי שזה מעסיק אותו. אני ראיתי שגם כמה ציוצים של בנימין נתניהו על נושא של, על הנושא של יוקר המחיה, הוא כן מתעסק בזה, לא מספיק. כל שחר, אבל פעילות פרלמנטרית, לאתגר קצת את הממשלה הזו, הצעות חוק שיכולות... אני מנסה להשוות את הטיפול ב... בקורונה הכלכלית לפני ואחרי. אני אומרת, בואו. חברים, אני צריכה לעצור אתכם, אלעד וולף וללי דרעי, משום שיושב ראש כחול לבן בני גנץ מתחיל לדבר. הנה.
אנחנו בשידור כבר. אבל היא אומרת שלא. אני שיקרתי לשרון. אל תודה לבי. מה זה? אני אחראי לשידור. אני שרון של ערוץ כנסת. אני ביקשתי לי לשלוש. היא אמרה לי לא, שלוש ועשרה. שלוש ועשרה זה התחיל בקיצור. אמרתם מה עם שלוש ועשרה? זה שלוש ועשרה. בדיקה של כל הימים מיוחדים. אבל רגע, אבל בוא נעשה משהו אופרטיב. אני ממליצה. אנחנו עוצרים, אנחנו עוצרים, כי חייבים להתחיל שידור. טוב, ויש ישיבת כחול לבן, אבל שר הביטחון עוד לא מדבר, אז אנחנו מנצלים את הזמן, ננסה לחזור כאן לדיון באולפן. ללי, אני רוצה לשאול אותך, אמרת מצד אחד בנימין נתניהו כן מצייץ על יוקר המחיה, אבל אנחנו מכירים את בנימין נתניהו, כשהוא מחליט לשים נושא על סדר היום, אין אזרח אחד בישראל שלא מדבר עליו. חד משמעית. אז יש עוד מה לעשות. יש עוד הרבה מה לעשות, עוד פעם, אני אומרת, וזה לא שהוא לא הוכיח, הממשלה בראשותו לא הוכיחה שהיא יודעת להתמודד עם קורונה כלכלית, אבל לא מספיק כנראה עכשיו. אוקיי, okay, הנה עכשיו יש לנו את שר הביטחון בני גנץ, יושב ראש כחול לבן, בבקשה. צהריים טובים. ראשית אני רוצה לפתוח ולהביע צער על מותו של השר לשעבר מרדכי בן פורת, שעל מותו נודע לנו הבוקר. לבן פורת, שעלה בעצמו מעיראק, היה תפקיד עצום במבצעי העלייה בשנות ה-50 מארצות ערב, וגם בסוף שנות ה-70 כשנשלח לאיראן כדי לסייע ליהודים להימלט מהמדינה לאחר עליית משטר האייתולות. אני רוצה להוקיר את תרומתו לביטחונה ולחוסנה של ישראל. יהי זכרו ברוך. אני מגיע לכאן מביקור במפקדת אלון, שכפי שסיכמתי, מרחיבה את פעילותה ונרתמת למאמץ האופרטיבי מול גל האומיקרון. צה"ל נערך לתמיכה מלאה בבתי החולים, גיוס מחדש של החיילים המשרתים בבתי החולים בתפקידי מנהלה, גיוס של מאות חופשים לסייע במאמץ החיסונים, ובמקרה הצורך תמיכה במאות מאושפזי בית בקהילה על בסיס כוחות חיל הרפואה. במקביל, פיקוד העורף נערך גם לסייע למוסדות הגיל השלישי ושם דגש ומאמץ רב על קטיעת שרשראות ההדבקה וכל סיוע שנדרש. אתמול הממשלה החליטה לאשר את היוזמה של השרה אורית פרקש הכהן למתן תו ירוק זמני למחוסנים במנה ראשונה. אני מודה להורית על היוזמה הזאת, ואני מקווה שזה יהיה בוסטר להצלחת מבצע החיסונים. ואני קורא לכולם, צאו להתחסן, ומתכוון לעשות זאת בעצמי בהקדם האפשרי. בנוגע למצב הביטחוני, תקפנו שלשום בעזה לאחר ירי של שתי רקטות לכיוון גוש דן שנפלו בים. כפי שאנו מגיבים על שיגור בלוני תבערה, אנחנו נגבה מחיר ונבהיר לאויבינו שעל טעויות משלמים, כך שידאגו שאלו לא יחזרו. אנחנו נמצאים עדיין בדריכות ביהודה ושומרון, שם כוחות צה"ל פרוסים ומונעים מחוליות טרור שחלקן מוכוונות על ידי חמאס, הג'יהאד האיסלאמי וארגוני טרור נוספים לבצע פיגועים. הצעדים שאנחנו נוקטים בשטח נועדו להביא ביטחון, ואנחנו ערוכים לפגוע בכל מי שינסה לפגוע בנו, במחבלים ובשולחיהם, מכל מקום שבו הם פועלים. אני מבקש להודות לחיילים ולמפקדים שעומדים גם עכשיו בקור וברוח בכל מקום שבו הם נדרשים. כשר הביטחון, תפקידי לוודא שצה"ל מוכן למלחמה ולקרב בכל זמן, בכל חזית ובכל תרחיש. כמדינאי, תפקידי הוא לפעול כדי למנוע את המלחמה. הצורך בשמירה על ביטחון ישראל והלחימה בחמאס הם הסיבה המרכזית שבגינה נפגשתי בשבוע שעבר עם יושב ראש הרשות הפלסטינית מחמוד עבאס, וזו הסיבה שאמשיך להיפגש גם איתו ועם גורמים נוספים באזור שהשיח איתם מסייע ליציבות, לביטחון ולאינטרסים שלנו. לטעמי זהו גם האינטרס של הפלסטינים
ששקט מייצר להם כלכלה בריאה עם אופק לעתיד טוב יותר. שמעתי את הביקורות ואני חוזר ואומר, מי שאחראי לשלוח חיילים לקרב הוא זה שאחראי לעשות הכל כדי למנוע אותו. התאכזבתי משרים בממשלה שהעדיפו לדבר מפוזיציה פוליטית על חשבון הצרכים הביטחוניים. חדרי החדרים גם הם נשמעים אחרת. ובכל מקרה מבחינתי, בכל מקום שבו האינטרס הפוליטי מתנגש עם הביטחון, הביטחון חייב לגבור תמיד. ולסיום, ישיבת סיעת כחול לבן היום תעסוק ברפורמה בחקלאות, ברפורמה בחקלאות. מאז מראשית הציונות אנו מכירים את הקשר ההדוק בין חקלאות לביטחון. כפי שנאמר, במקום האחרון בו תעבור המחרשה, שם ייקבע קו הגבול. אני בטוח שעם רצון טוב של כולם, נוכל לשמר את החקלאות ולחזק אותה, בדגש על החקלאים שיושבים בגבולות הרחוקים ושומרים עליהם, וגם למצוא את הדרך לשפר את הכלכלה והתחרות לטובת הצרכן הישראלי. כחול לבן תעמוד על קיומה של הנוסחה המלאה. ומכאן אני מבקש גם לשלוח החלמה ובריאות טובה לחברנו מיכאל ביטון, שעושה עבודה מצוינת כיושב ראש הכלכלה וחולה בבית בקורונה. אנחנו והציבור מחכים שתחזור אלינו לפעילות מלאה בכל נושא, כמו גם בנושא החקלאות. תודה רבה. כן, זה היה שר הביטחון בני גנץ, יושב ראש כחול לבן. חוזרים לאולפן, אדב שלום חוזר אליי. אומרים גם שלום ליושב ראש ועדת הכספים, חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, שלום. צהריים טובים. טוב, אני רוצה דווקא להתחיל מדברים שאמר, רציתי להתחיל איתך בדברים אחרים, אבל אמר שר הביטחון בני גנץ, נפגשתי עם אבו מאזן, שמעתי את הביקורת, גם התאכזבתי משרים בממשלה, הם מדברים מפוזיציה. אתה מבין למה הוא כועס על חלק מהשרים בממשלה שרואים בפגישה הזו כמשהו מיותר? אני לא מבין למה הוא כועס, ואני גם לא מבין למה הוא נפגש, אם את שואלת אותי. אני חושב שהקשרים עם הרשות הפלסטינית ושיתופי הפעולה שצריכים להתנהל ברמה הכלכלית וברמה הביטחונית, צריכים להתנהל בדרך נמוך יותר, ובטוח לא בביתו של שר ביטחון. אני לא הייתי נפגש איתו, וגם השר אביגדור ליברמן כנראה לא היה נפגש איתו, והוא גם לא נפגש איתו כשהיה שר ביטחון. אבל עוד פעם, בסופו של דבר הממשלה הזאת קמה על עיקרון אחד מאוד פשוט. כל שר מנהל את ענייניו, ואומנם אפשר להעביר ביקורת, אבל זה בסמכותו, ועושה את מה שהוא חושב לנכון, לביטחון מדינת ישראל. אוקיי, אז זה בעניין הזה. בוא נדבר רגע על רפורמת החקלאות. גם זה דבר שהוא דיבר עליו, אמר, אנחנו הולכים לעסוק בזה בהרחבה בישיבת עשייה, והרושם הוא שגם בכחול לבן וגם במפלגת העבודה מתכוונים ללכת עם זה מאוד רחוק. יצא לי לראיין יותר מפעם אחת את שר האוצר ליברמן, שגם הוא מתכוון ללכת עם זה מאוד רחוק. אז איפה פה... צריך קודם כל להבין מה מצב העניינים היום. מצב העניינים היום שבמשך הרבה מאוד זמן החקלאות הישראלית דורכת במקום ואפילו הולכת אחורה. גם הצריכה של הפירות והירקות בישראל ירדה ב-20% ב-20 שנה האחרונות, ובשכבות החלשות ב-30% וב-40%. זה נובע מכך שהמחירים עולים. למה המחירים עולים? כי התוצרת הישראלית, החקלאות הישראלית לא משתנה, והאוכלוסייה גדלה. כדי לעשות משהו חייבים לפתוח את השוק לתחרות. עכשיו, אנחנו לא רק פותחים את השוק לתחרות, אנחנו מכירים בערך של החקלאות הישראלית, ולכן שר האוצר יחד עם שר החקלאות מקדמים לראשונה תמיכה ישירה בחקלאים, השקעה במו"פ. השאלה זה לא סותר אחד, שאני יכול שאת כל הכסף פשוט צריך לשים על החקלאים, להשקיע עוד ועוד ועוד רק בתוצרת ישראלית. בסופו של דבר אין ספק שמה שמוביל להוזלת מחירים זה התחרות. וכדי מצד אחד לפתוח את השוק לתחרות, ומצד שני לאפשר לחקלאי הישראלי לעמוד בתחרות הזאת, המדינה עושה כמה פעולות. 3 פעולות עיקריות. 1, משקיעה כסף במחקר ופיתוח. 2, לראשונה מזה כל ההיסטוריה של מדינת ישראל יש תמיכה ישירה בחקלאי. והדבר השלישי, מגדילים את המכסה של העובדים הזרים. אז אפשר ללכת שבי אחרי קבוצות לחץ, ואפשר לנהל... אומרים החקלאים, אתם מרסקים אותנו, הם אומרים את זה מפורשות. אפשר לנהל את הדיון הזה בתקשורת, אבל אני חושב שזה צריך להתנהל
בתוך חדרי העבודה. ואגב, בעקבות הלחץ של אותם קבוצות אינטרסים, למשל אתמול הייתה אמורה להיות פגישה של עודד פורר עם החקלאים, והפגישה הזו בוטלה באופן חד-צדדי על ידם. במשך ארבעה או אפילו חמישה חודשים, המסע ומתן הזה לא מתקדם, כי מי שמייצג את החקלאים, זה לא החקלאים עצמם, אלא מי שמייצג אותם, נמצא בפוזיציה, הולך שבי אחרי קבוצות הלחץ, אנחנו רוצים לשחרר... אנחנו רוצים לשחרר את החקלאות הישראלית מאותן קבוצות הלחץ, לאפשר להם לפעול. ולראיה, תראו, כל החקלאים בישראל, הגיל הממוצע של החקלאים בישראל הוא 65. אף אחד, הדור הצעיר לא נכנס לשם. למה? כי החקלאות לא מקבלת את הטכנולוגיה החדשה ולא מתקדמת. אבל יכול להיות שהדור הצעיר ייכנס אם אתם תשקיעו בחקלאות. חד משמעית, בגלל זה אנחנו משקיעים. תמיכה ישירה, מחקר ופיתוח והגדלת המכסה של עובדים הזרים. הרי, שימו לב, לא יכול להיות מצב שפריון החקלאות במדינות כמו הולנד ופינלנד הוא הרבה יותר גבוה מאשר בישראל מצד אחד. מצד שני, המחירים שם הרבה יותר זולים מפה. לא יכול להיות שאנחנו במדינת ישראל נכריח את האזרחים להוציא הון תועפות על פירות וירקות. ואגב, קבוצת האינטרסים שלנו זה אותם אזרחי ישראל שמגיעים לסופרמרקט, מגיעים לשווקים ומגיע להם לקנות פירות וירקות במחיר הוגן. רם בן ברק ורם שפע ואלון שוסטר ובני גנץ ומרב מיכאלי, אף אחד לא מבין את מה שאתה אומר? תשמע, אני לא יכול להיכנס לראש של אף אחד. אני רק אומר לך את העובדות. העובדות הן שהמחירים על הפירות והירקות בישראל מאוד מאוד גבוהים. הפתרון של זה... יכול להיות שהם נפלו שבי בידי קבוצות לחץ ואינטרסים, כמו שאתה אומר. הפתרון של זה, זה קודם כל פתיחת השוק לתחרות, ושתיים, תמיכה ישירה בחקלאים, ותמיכה במחקר ופיתוח. אגב, אני יכול להחזיר אתכם אחורה לשנות ה-90. בשנות ה-90 באמת החקלאות הישראלית הייתה בקדמת הטכנולוגיה, אבל מאז, לצערי הרב, לא התקדמנו. כמות השטחים החקלאים לא משתנה, הפריון לא משתנה, התוצרת יורדת, האוכלוסייה גדלה, המשמעות של זה, המחירים עולים למעלה, ובסוף אזרח ישראלי, בשביל לקנות תפוחים, אגסים או אננס, צריך להוציא הון תועפות. זה לא הגיוני. אבל אתה יודע, אתם לא מגיעים, יש מי שאומרו מחקלאות, לא אתה, לא שר החקלאות, לא שר האוצר. אגב, דווקא שר החקלאות, כן. אתם מנסים לבוא ולשנות את התהליך הזה, כי אם אתה מצייר כאן תמונה מאוד יפה, למה הם לא מסכימים לזה? דווקא שר החקלאות, כן, מגיע מרקע חקלאי, משפחה שלו עלתה בעלייה הראשונה, והייתה כאן ממקימי רחובות, וגם עסקה הרבה מאוד בחקלאות, אבל שוב פעם, צריך להבין בכלכלה, וצריך להסתכל על הנתונים. בסופו של דבר, לא יכול להיות שאנחנו חיים כאן, נגיד בנושא של הטלה, כן, בשוק ההטלה, חיים כאן בתוך משק מתוכנן, שזה איזושהי, לא יודע מה, בא מפרי-היסטוריה, כשאנחנו רואים שאנשים סוחרים במכסות האלה, במקום לפתוח את המשק, לתת לפרוח ולפעול. אתה לא מאמין לחקלאים שהם אומרים, אתם ממש הורסים אותנו, אתם הורסים את הענף הזה. אני גם שומע קולות אחרים מהחקלאים. אני בעיקר שומע את מה שאת אומרת, מכל מיני קבוצות אינטרסים וכל מיני מועצות שכנראה זמנם עבר. ושוב פעם, אני בעד להגיע להסכמות, ואני חושב שבסופו של דבר אנחנו נגיע להסכמות, אבל מתוך עיקרון מאוד מאוד פשוט. מצד שני, מצד אחד, להוריד את מחירי הפירות והירקות, לפתוח את המשק לתחרות. מצד שני, מתוך הכרה בערך של החקלאות הישראלית, להשקיע, לתת תמיכה ישירה לכל חקלאי, לעודד את הצעירים להיכנס לתוך הענף הזה, להשקיע במחקר ופיתוח, לפתוח את המשק לעובדים הזרים, כדי שנוכל להתקדם. אתה לא בלחץ ברמה הפרלמנטרית מאותם חברי כנסת שמאיימים שהם לא ישתתפו בהצבעות? תשמע, אני מזמן כבר הפסקתי להיות בלחץ משום דבר. אני חושב שאפשר להגיע להסכמות בהכל, גם כאן. טוב, בוא רגע נעזוב את רפורמת החקלאות ונדבר רגע על עניין שמעסיק לדעתי כל אזרח בישראל. ישראל מתייקרת. איך אתה מסביר לאזרח ישראלי כמוני שנכנס לסופר, שמוצר שהוא לוקח מוצר פארם או כל דבר אחר, עולה כמעט כפול ממה שאזרח משלם באירופה, ולפעמים התוצרת היא ישראלית? אז קודם כל, הצד הראשון והחשוב זה הנושא של הרפורמה בחקלאות, אבל מעבר לזה, בחוק הרפורמה בחקלאות נוגעת רק בכמה פירות, כן. בהרבה מאוד. בסדר, אבל זה גם דברים שלא קונים בכל בית. וזה לא קשור למקדונלדס, אבל זה לא קשור לגולדה, לגלידו. אז בואו נדבר על הכל. בחוק ההסדרים העברנו רפורמה מאוד מאוד חשובה. רפורמה ביבוא, שאמורה להפוך את המשוואה. עד עכשיו זה התנהל בצורה הבאה. היבואן רוצה להביא משהו לישראל, גם אם זה נמכר בשווקי אירופה וארצות הברית, צריך לעבור דרך מכון התקנים. גיהנום. ממש, שבעה מדורים של גיהנום. הפכנו את זה. הקלנו על היבואנים. מעכשיו הם צריכים לעבור להצעיר על זה, ויכולים להכניס את התוצרת לשווקים ולהתחיל למכור. הרי אם עגלת תינוק טובה לצרפתי, יכולה להיות גם טובה לישראלי. אם הדאודורנט טוב לאנגלי, הוא יכול להיות גם טוב לישראלי. אז זה צד ראשון שאנחנו עושים. הצד שני שאנחנו עושים, זה כל הנושא של הורדת
הרגולציה על השווקים בישראל. ראינו היום נכנסה לתוקף, או ביום ראשון לחודש, נכנסה לתוקף הרפורמה בכשרות, וזה רק צעד אחד. בנוסף לזה, מקדמים הרבה מאוד רפורמות שקשורים. ושמענו כבר את האיומים של אנשי הציבור החרדים והרבנים על מה שיהיה. ובסופו של דבר צריך להבין שהפתרון להורדת המחירים בישראל זה פתיחת השוק לתחרות. את תיכנסי לסופרמרקט, תתחילי להפוך את המוצרים, את תראי שהכל נמצא בידיים של 5-6 יבואנים ויצרנים. את הדבר הזה... זה יגרום לכל אותם חברות שהצהירו עכשיו על העלאת מחירים גם להוריד אותם? אני אתן לך דוגמה, רק לפני שבועיים נדמה לי, שר האוצר הוריד מכסים על מוצרי החלב, יוגורטים וגבינות דלות שומן, ואת כבר רואה תוצרת שנכנסת מהולנד ומפולין, וחלק מהמוצרים זולים כבר היום ממה שהיה. אז אין מה לעשות, אין מנוס, חייבים לפתוח את השוק לתחרות, אבל אסור גם לשכוח שאנחנו רואים תהליכים אינפלציוניים בעולם, המחירי הסחורות עולים, מחירי ההובלה עולים, יחד עם זה יש לנו יתרון אחד גדול קטן, שהשקל הוא מאוד מאוד חזק, ולכן עליות המחירים כרגע לפי דעתי לא מוצדקות, אבל שוב פעם, אנחנו כממשלה, כקואליציה, פועלים לפתוח את השוק לתחרות, כדי לאפשר לאזרח ישראלי לקנות במחירים מוגנים. אותן חברות שהעלו עכשיו את המחירים, אומרות, תראו, העלו את המס על החד פעמי, אנחנו צורכים את החד פעמי, אנחנו מייקרים לנו את הסחורה שלנו, שאותה אנחנו צריכים, ולכן אנחנו מעלים את המחירים. למה למעשה לא לתת ליבואנים, למייצרים, אני יודע, לאנשים שמתעסקים בעניין הזה, לא להעלות להם את המס על החד פעמי? אז זה קודם כל דמגוגיה ותירוצים. המס על החד פעמי לא אמור להשפיע על יוקר המחיה באופן גורף על כל הסקטורים. לגבי עליית מחירים... זה מייקר את הסל להרבה מאוד משפחות בישראל. לגבי עליית המס על חד פעמי באופן ספציפי, המס הזה נועד לשנות את ההתנהגות. וראינו שכבר בחודש דצמבר, או סליחה, נובמבר, חודש לאחר שהמס עבר, הצריכה של חד פעמי ירדה ב-30%. בסופו של דבר, אסור לשכוח שהדבר הזה מזהם את הסביבה. האזרח הפרטי צמצם את הקנייה שלו, אבל בסופו של דבר, כשאתה בא לקנות עכשיו מחברת מקדונלדס לצורך העניין, אתה מקבל את החד פעמי, אז הם מעלים את המחירים שלהם, כי הם משתמשים. כן, אבל בסופו של דבר אתה צריך לזכור שאתה חייב לשקול שיקולים רחבים, והשיקול הבריאותי והשיקול הסביבתי הוא מאוד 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 חשוב. לכן, האזרחים הישראלים יצמצמו את הצריכה של חד פעמי, כי בסופו של דבר אותו מיקרופלסטיק נכנס לגוף של הילדים שלנו, סותם את הוורידים והורס את הבריאות שלהם. את זה צריך לזכור. אותו דבר אגב לגבי מס על ממותקים, אבל אני חשוב לי להגיד מה היה היום בוועדת כספים. שתי בשורות מאוד מאוד חשובות. אחת, הכנו לקריאה שנייה או שלישית את החוק שפותר את האלופים האולימפיים, אלופי העולם. האמת שתן לי לברך אותך על זה, בשורה נהדרת. פותר אותם ממס, הגיע הזמן באמת. כן, זה דבר אחד, ודבר נוסף לא חשוב פחות. הרכבים, סקיפת הטבע על רכבים היברידיים ופלאגין לא השתנתה, סקיפת הטבע על רכב חשמלי ירדה באופן משמעותי, לכן אזרח ישראלי ישלם פחות על רכב חשמלי. הבאנו את זה היום וזה נכנס לתוקף החל מהראשון לינואר, זה גם בשורה לאלה שהנושא הסביבתי והנושא הירוק חשוב להם מאוד. אז הנה, אחרי כל המאבקים הפוליטיים, שתי בשורות טובות לסיום. חבר הכנסת אלכס קושניר, יושב ראש ועדת הכספים, איש ישראל ביתנו, תודה רבה לך שהיית איתנו. נדב, אני לקראת סיום חוזרת אליך. ראש הממשלה נתניהו עשה בדיקת קורונה, שוב מישהו מהצוות הקרוב, ראש הממשלה שעבר, שוב מישהו מהצוות שלו נדבק. כן, פעם שנייה בתוך שבועיים שהוא נאלץ לעבור, אפילו פעם שלישית צריך לומר, בדיקת קורונה, כי הוא בא עם מגע עם אדם מאומת, ראש המטה שלו שנמצא חיובי לקורונה, הוא נכנס לבידוד, נאחל לו החלמה, ראש הממשלה לשעבר, ראש האופוזיציה היום, עבר בדיקה, יצא שלילי, בריאות לכולם, זה בסוף פוגש את כולנו. ברור, מי כמוך יודע. נדב אלימלך, תודה רבה לך. עכשיו, לקראת סיום, אנחנו רוצים להראות לכם תיעוד נדיר הבוקר בחופי אשדוד. התמונות האלה של נד מים, איתם אנחנו מסיימים. מחר תהיה כאן מזל מועלם. כל העדכונים בעמודי הפייסבוק והטוויטר שלנו, המשך צפייה, מענה שתהיה לכם. להתראות.